של משימה 11, הידועה גם כמטבע עובר לסוחר, סשן ראשון מתוך שלוש. שלושה. אז אנחנו בעצם כרגע מתחילים די מאיפה, פשוט מאיפה שהדוק נגמר, נגיד שעה קדימה, פלוס מינוס. הפואנטה היא שמלן, יש לך עדיין שבויה לחקור, שצריך להוציא ממנה מידע. ולידיה אומרת שפיונה תרצה דיווח על ההתקדמות עוד כחצי שעה, שעה. כשהיא אומרת שמה שכרגע נמצא בעדיפות בלגלות ממנה, זה את העניין של איפה על הזזל אפשר למצוא את השבועים שהשודדים לוקחים. כי זה מה ש... כאילו, זה הדבר הכי קצוב בזמן שצריך לטפל בו, ופיונה כן מאוד נחושה לטפל במיוחד באנשים שהם לקחו מסתורנות, כי היא מאוד צריכה את הכפר בצד שלה, וכאילו, יש פה מין אשמה של הניצים במה שקרה. כן. עכשיו, מריקה כרגע וויילין כנראה מסיימים את העונש תפוחי אדמה שלהם. בכל מקרה, אתם שמעתם על מה שקרה, ולידיה אומרת שמריקה כנראה לא במצב הנכון לתחקר אף אחד. ספציפית, היא מסתכלת על מלן ואומרת, טוב, אז אמרת שעדיף שעכשיו אישה אחרת תתחקר אותו. אז מי עוד יש לנו? אני חושבת שזה משאיר רק את רין. רין. לא, רין לא תהיה טובה בחקירות. אפשר לקרוא לפנים שלה כמו ש... אני... אצל מישהו יש כרגע ברקע צווחות? של נערים צעירים הקשורים באמבטיה או משהו? כן, זה עשוי להיות אצלי. אוקיי, אז גג... כן, זאת אומרת, לא, לא, רין לא תתאים. אפשר לקרוא לפנים של ה... This girl has no finesse. אני חושבת שהאופציה הכי טובה שלנו במקרה הזה היא כן, כי יודע מה. שנייה, אני צריך לחשוב על זה רגע? תחשוב. עכשיו זה בריא. אלא אם כן, אתה אוגרון. זה לא לגרום לכבוש. אם אתה AI בהילו. כן. מלן עושה פרצוף חמוץ. ושואלת את לידיה. את תוכלי להיות בחדר ולהשגיח עליה בזמן החקירה? ומה ככה גבה להשגיח עליה? זה בדי שהיא שואלת אכן את הדברים שאנחנו מעוניינים לדעת, לא עושה כל מיני דברים שלא מומלץ לעשות לשבועים. זאת אם את חושבת שעדיף שאני אהיה, אני יכולה להיות, את מפחדת שדמה תשבש את החקירה? אני לא בטוחה מה דמה תעשה. קצת כזאת נראית מופתעת מהצורה שבה מלן מדברת על דמה. הכל בסדר ביניכם? חושבת שזה דיון לאחר כך. אוקיי, טוב. לא יודע, לא יודעת, מה שאני מכירה אותה דמה בדרך כלל... מסתדרת עם משימות כאלה, לא? בכל זאת, אני אשמח אם תהיה להשגחה. טוב. תמציא את דמה, תסביר לה מה צריך לעשות. בינתיים ארקו חזר לשמור עליה. בכל מקרה, אנחנו כן צריכים, כאילו, אסור לנו למהר יותר מדי, אנחנו לא רוצים להרוס את זה, אבל אנחנו כן צריכים מנה
תשובות. ועדיף שהם יהיו עוד היום, כדי שנוכל לפעול על פיהם. אוקיי. מלן הולכת לחפש את דמה. היא רואה את דמה יושבת בחוץ, ומולה נמצא מישהו שנראה כמו לאו. ברגע שדמה רואה שמלן מתקרבת, הוא נעלם. שנייה, אני צריך לחשוב רגע שוב, אני מתנצל. אתה עושה את זה הרבה. וואל, אתה זורק אותי למצב שהוא מאוד קשה לי, לאייל, לקרול בו. זה בסדר, זה טוב, תחשוב. ואתה יודע למה גם. אוקיי, לגיטימי. בינתיים יש לנו את ויילן ואת טוריס, נכון? איפה טוריס כרגע? אם טוריס אומר איפה הוא, לא שומעים אותו כי הוא מושתק. אוקיי, כן, בדיוק חזרתי מלהשתיק אחיות כמות שבע. אני מניח שזה היום של מנגל? כן, זה אבל זה הצהריים, כן, המנגל יום. אוקיי. אז... אוקיי, טוריס כרגע בחדר חשוב בתוך המצודה. אוקיי. הוא עוד לא זז משם. אוקיי. ואלן בדיוק סיים שעה של עבודה על תפוחי אדמה. הוא לא רוצה לראות תפוד נוסף. אני חושב על זה שכשיוצאים לשייט, אז צריך לקחת אוכל ושתייה שיחזיקו מעמד, ואין הרבה שמתעלים על זה מאשר תפוחי אדמה. יכול להיות, כן. חוץ מזה, סוף סוף הוא מקבל את האפשרות לחתוך משהו עם סכין אמיתי. זה חתיכת בונוס. מגובה הרצפה. אני, כן, אני כבר רואה את זה. אוקיי, כאילו, תחרות כאילו אדמה בעודם יושבים על uneven high ground. לא, כאילו, כן, אבל הנקודה היא שנחש מהר ארוחת ערב. כן. That's pretty logical. אוקיי. אייל, החלטת מה מלן עושה? מלן מדברת עם דמה בטון מקצועי, וניטרלי. יש מטלה בשבילך? אנחנו צריכים להוציא מידע מהשבויה, גילי, זו שמסרור הביא לפה לפני שתי ימים. הנה מה שאנחנו יודעים עליה. זו לא הפעם הראשונה שלה שהיא כלואה, הפעם הקודמת הייתה בתנאים משמעותית פחות טובים. היא באופן לא מפתיע נאנסה פעמים רבות במהלך חייה. אני שוכח. אני חושב מלן לוקח את המידע הזה, אבל אוקיי, סבבה, תמשיך גם. אתה רוצה שאני אגיד לך? אם זה לא מעניין אדמה, אז זה לא מעניין אדמה, אין בעיה. אני מחכה שהיה לסיים לדבר. תמשיך, סליחה, תמשיך. כן, אני נמצא הרבה פעמים בחייה, כן. נמצא הרבה פעמים בחייה. היא לא באמת מאמינה בטוב לב, ועסקאות איתה יהיו כנראה... הצורה הטובה יותר להוציא ממנה מידע, ומה שאנחנו צריכים ממנה כרגע זה לאיפה השודדים לוקחים את השבועים שלהם. דמה מקשיבה, וכאשר עולות המילים נאנסה הרבה פעמים בחייה, התורה שנוצרת שם בעיה. איזושהי סוג של רתיעה. והיא מתלבטת. מה את יודעת על... על הסיטואציה שבה זה קרה לה?
שום דבר. אני יודעת את זה בצורה... אני יודעת שזה קרה בצורה עקיפה. בצורה עקיפה? היא לא אמרה את זה. היא אמרה דברים אחרים. זאת אומרת שאת לא בטוחה בזה? לא, אני בטוחה בזה. גם אם תחשבי על איפה היא גרה ומה היא עשתה עד עכשיו. לא תיארתי לעצמי שהם עונסים את הלוחמות שהם... שנלחמות איתם גב לגב. קיבלת את הרושם שהם עושים את זה? ממנה? כן. מותר לי לשאול, אם הבנת מה גורם לה להמשיך להילחם במידה והיא נאנסת על ידם דרך קבע? אני לא חושב שהיא רואה ברירה אחרת. את חושבת שהיא גדלה לתוך זה? כן. תהיה לי בעיה לדבר איתה. משהו ספציפי? אני לא חושבת שכדאי שאני אעשה את זה, זה עלול לעורר דברים שאני עדיין לא בטוחה שאני יכולה להתמודד איתם. אני לא יודעת אם זה יעשה את זה, ולכן אני אשמח אם תספרי לי כל מה שאפשר לעניין הזה. אבל בינתיים אני מעדיפה לא לקחת את הסיכון. מלנה, תמשיך. לא, תמשיך אתה. מלנה מסתכלת רגע על דמה, בוחנת אותה, ואומרת, אוקיי. היא מסתובבת והולכת. חזרה לידיה. מלנה, חכי. כן? אם אתם הולכות להמשיך, אם אתם הולכות לעשות את זה, אני רוצה להיות לפחות בסביבה, ולראות איזה רושם אני מקבלת ממנה. אם אני אקבל רושם שאני כן יכולה לעשות את זה, אז אני אעשה את זה בשמחה. כרגע ממה שאמרת לי, אני פשוט לא יודעת מספיק, אז אני נאלצת להניח את הגרוע. אם את תהיי שם כדי לשמוע אותנו עושות את זה, אז כבר מישהו עושה את זה. בסדר, תתנגדו לעזרה בכל מקרה. את מוזמנת להיות שם, אבל מישהו כבר יעשה את זה. וזה כמובן כל עוד את בטוחה שלא יבואו אנשים אחרים החוצה לשחק. אף אחד לא בא החוצה לשחק. כן. אני אשמח אם לא תכני זה ככה. מלנה מתקרבת אליה ולוחשת. את רוצה שאני אקרא לזה במשהו יותר מפורש שאנחנו פה בחוץ ואנשים יכולים לשמוע? אני סומכת על הדמיון שלך בשביל למצוא כינויים טובים יותר לעניין הזה. זה לא שלא היית שם בעצמך. Wait, what? לא מלן אומרת את זה. מלן פונה והולכת לחפש שוב את לידיה? לידיה כרגע נמצא, היא אמרה שהיא תהיה במשרד של פיונה, ואכן נמצאת שם, ולידיה כרגע עסוקה ב... לכתוב משהו. Do not disturb sign? לא, כאילו. מרימה את הראש. ובכן, דמה לא מסוגלת לעשות את זה. רגע, אני באתי, אני... כן. דמה הולכת איתה או דמה לא הולכת איתה? מה? דמה הולכת איתה, אלא אם כן, דמה ביקשה ללכת איתה. כן, כן. אני מסתכלת על המשרד ומסתכלת עליך, דמה, הנה, סוף סוף, כמה זמן לקח לכם? טוב, אז אתן מוכנות להתחיל עם החקירה כבר? מלן מחווה על דמה. אוקיי. אני חושבת שתהיה לי בעיה לעשות את החקירה הזו.
זה יכול לגעת בדברים שאני מעדיפה שזה לא יגע בהם. עדיין לא לפחות. היא מרימה גבה ומסתכלת עליה בתור... זיתיה עושה את זה? כן. פיונה שם? פיונה לא שם כרגע. אם אני אוכל איכשהו לדעת אלא יותר, להבין לאיזה קרקע צריך להיכנס כאן, זה מאוד יעזור לי. אני מצטער. את יודעת שהייתי עושה מה שאני יכולה בשביל... אלא לפתוח בכן, אם זה מסתכלת עליכן. מלן, את חושבת שאת יכולה להתמודד עם זה, או שאת פשוט רוצה שאני אטפל בעניין? השאלה מה יקרה אם היא תראה אותי בתפקיד אחר, אם זה יפגע באינטראקציות העתידיות שלנו או לא. האמת שאני לא מבינה למה בחרת בתפקיד שבחרת, מלכתחילה, אבל לזה יהיה זמן להיכנס אחר כך, כרגע אנחנו צריכים לצעוד בשטח. לא שמעתי. היא אומרת שהיא לא בטוחה למה את בחרת את הדמות חקירה שבחרת. זה שמעתי. אבל לזה ניכנס אחר כך, כרגע אנחנו צריכים תוצאות בשטח. זאת אומרת ש... ובכן, בגלל... היא משחקת באיזשהו משחק, היא לא עושה תמים. בגלל עניין הזמן שחסר לנו כרגע, אני ממליצה שאת תמשיכי, ואנחנו נמשיך את נקרא לזה תרגול שלי בהמשך. לידיה נהנכת ואומרת, בסדר, אבל את כותבת את הדוח לפיונה. אין בעיה, אני אכתוב את הדוח לפיונה. אוקיי. לידיה הולכת. היא מעדכנת אותך כעבור שעתיים בזה שהיא עשתה את קצת התקדמות, ולקראת הלילה, מלן מקבלת זימון לאסוף את ויילין, טוריס, דמה, הרקיס ואת עצמה, ולהגיע למשרד של פיונה. בוא נראה עם הרקיס פה בכלל. הרקיס, אתה איתנו? הרקיס שומע, לא יכול לדבר. אין בעיה. גרג, הערה קטנה. במידה והחקירה הזו תימשך, אז אני שוב חוזר, איבדנו את טוריס. אני שוב חוזר ש... דמה ציינה, מבחינתי שזה יהיה ברור גם ללידיה, שכל עוד היא תחשף למידע שיוצא משם בשביל להבין יותר טוב את השפויה, אז היא תיכנס ברגע שבו היא תהיה בטוחה. כן, יש לה את הנכונות לעשות את זה. סבבה, אבל לידיה מבחינתה זה או... מה שנקרא... חרבנו קום מהכיסא, כאילו זה... או שהיא עושה את החקירה איך שהיא רואה לנכון, ואז היא לא צריכה שום צופים ולא רוצה שום צופים. זה מה שקורה. זה לא שהיא לא... היא אחר כך משתפת במה היא למדה, אבל היא לא... היא לא תעשה את זה, זה. בכל מקרה. בכל מקרה. כאמור, מלן מקבלת בקשה לאסוף את ארבעת האנשים שציינתי, ולהגיע לחדר של פיונה עם כולם. צריך לציין, אני אציין את זה לדמה ולטוריס, שזה בעצם הלילה אחרי מה שקורה עם תנאי. מה שקורה עם תנאי זה תחילת הלילה, זה כבר עמוק אל תוך הלילה, כאילו, כאילו שלוש בלילה כזה. אוקיי.
אתה נגיב בהשתקה. וול, מילן אוספת את כולם ומגיעה למשרד של פיונה. שעה 3 בלילה. העיר אותה. מיילו. 3 בלילה. אדום עיניים שמוסר לך פתק מפיונה. בפתק כתוב, תאספי את... אני מחכה לכם אצלי במשרד עוד 10 דקות. אוקיי, אז מילן... הולכת מיטה-מיטה, וכמה שיותר בשקט מאירה את הניצים המדוברים. יש מישהו שבעתי להעיר אותו? כנראה שלא. אז היא אומרת לכל אחד מהם עוד 10 דקות במשרד של פיונה. ואז הולכת להתלבש בעצמה. וזה אחרי לילה ארוך, אוקיי. זה אחרי לילה ארוך. כן, ערב ארוך, כזה כן. אוקיי. תעבור 10 דקות במשרד של פיונה. המשרד של פיונה נראה קצת יותר מסודר ממה שהוא היה בימיים האחרונים. נראה שלחלק מהדברים נמצא המקום. אבל עדיין, זה די אנדרלמוסיה. פיונה עצמה גם נראית כאילו שהיא לא ישנה בינתיים עד השעה הזאת. מצד שני זה נשמע נראה שהיא ישנה צהריים לפני. כרגע, מעבר לזה שהיא נראית קצת עייפה ושר של הסיטור, יש עליה, על הפנים שלה מין פיח כזה, שבדרך כלל... קורה כשאדם מחזיק לפיד, הולך עם לפיד הרבה זמן. זה ה... כאילו, הלפיד הרי הוא ספוג בחומר, וזה נוטה להישאר עליך, גם הריח. נראה שהיא שתפה את זה, אבל ממש בצורה מינימליסטית, היא מרימה אליכם עיניים. איך כל אחד מכם נראה כשהוא נכנס למשרד שלה? ראיתי לו קצר. למה, וטוריס אחרי מספיק זמן לישון? לא מאוד. לא חושב שמישהו אחרי מספיק זמן לישון. להסתדר עם מה שיש. לא, אחרים, למלן שום דבר לא הפריע ללכת בשעה סבירה. חוץ מהעובדה שזה עדיין 3 בבוקר, לפנות בוקר. בכל מקרה, מילן בבגדים... בבגדים, לא בשריון, מאופרת ומסורקת. פרזנט. המחיה שקיבלנו היה לעלות על מדים, או...? אין מדים. לא? כן? לא? אוקיי. קודם כל לכם אין מדים... יש מדים... יש סיכה. מה שנקרא מדי שדה. אוקיי, לשומרים יש מדים, לכם יש סיכות. חוץ מזה לכם יש גם שריונות, ולא התבקשתם להגיע בשריון. כשמלן בא להעיר את ויילן, הוא בדיוק כבר בדרך החוצה, כבר השריון החדש שלו אחרי שהוא ניקה אותו במהלך שער היום, לא בדיוק סגור, אבל כבר עליו, והוא מנסה לצאת בזהירות מהחדר בלי להעיר אף אחד. אז פשוט איכשהו הולך למשרד של פיונה. אז בעצם הוא מגיע אל פיונה בעודו מחזיק שריון. לא, זאת אומרת, המעיל שריון עשה את לזר עליו, אבל לא סגור ברחות. אוקיי. טוריס כרגע כרגיל עם המעיל, שיער סטור, למרות שזה לא שונה מהמצב הרגיל, ונראה תשוש ועייף, אבל מחייך לשלום. דרך אגב, כשמלן מגיעה להעיר אותו, הוא פשוט, ברגע שהיא מגיעה למרחק שבערך 5 פיט מהמיטה, הוא קם מיד ומסתכל עליה. בהתחלה הוא נראה קצת מבוהל, ואז בסדר. דמה מעט טרוטת עיניים. אם בא עם מכנסי שריון, אבל מחולצה פשוטה, לא נראה שמפריע לה שפיונה קרה להם באמצע הלילה. זאת אומרת, אם נכנסים למשרד של פיונה, אז מבחינתה זה אותו כבוד שהיה קודם. אוקיי. שנייה.
יש משהו שמזמזם פה, אבל נחבא את מה שמזמזם. עומר כותב, אוקיי, אז בואו לא נחבא את מה שמזמזם. בואו נקריא את מה שהרקיס כותב. זקן מבולגן, פרצוף טרוד מבולבל, בבגדים רגילים, סיכל הזקן, אוקיי? ברגליים יפות. סיפור על הראש שמנסה לישון. וואו. ואיפה יש להרקיס סיפור על הראש? I don't know, אבל... דרוידים. יש קווין שלהם בתוך הזקן. Animal friend, she befriend with animals, יש מספיק סמים. נראה לי זה אחד האורבים של מלן. יכול להיות. נשמע סביר? נשמע סביר. Home away from home. אוקיי, פיונה מרימה קצת גבה להופעה של הרקיס, אבל לא ממש מהירה על זה משהו, היא מסתכלת עליכם ובעיקר על מלן, ואומרת, טוב, רבותיי, יש לנו מידע ראשוני מהאסירה, אז יש לנו הרבה מידע ראשוני מהאסירה, אבל המידע שרלוונטי לכם כרגע, זה המידע הבא. יש לנו כרגע מושג מה כנראה השודדים עושים עם האנשים שהם חוטפים. מסתכלת על כולכם, במיוחד על דמה ומלן, ואומרת, אין להם פה הרבה מה לעשות, הם לא צריכים כוח עבודה זול, ומעבר לשעשוע שאנשים מספקות, אנחנו יודעים שהם חוטפים גם גברים. מסתבר שאחד היתרונות באזור ללא אכיפת חוק, זה שאף אחד, או כמעט אף אחד, לא מפריע להם כאן לנהל עסקים עם תורות. הבת של דמה מאוד מתקשח לאור הדברים האלה. ברור שזה לא מפריע לה רק מה העובדה שטרוט מוזכרת כאן, אלא די ברור שזה אישי. אוקיי. גם המבט של מלן מתקשח, אבל היא שומרת על ההצגה שלה הרבה יותר קרוב לנורמליות. She keeps her cards close to the chest. כן. ואלי נראה קצת מוצבן, ובעיקר פשוט פוקק את האצבעות בכל יד. נניח את השירן בצד ואז פוקק. אנחנו לא יודעים מה הלוז שהם עובדים לפיו, אנחנו לא יודעים איפה כרגע, מה המצב של השבועים הנוכחים. נשאר לנו לקוות שהם עדיין לא הספיקו להעמיס אותם על ספינות. פה אני רוצה שאתם תיכנסו לתמונה. נראה שהעסק הזה מתרחש איכן שהוא בדרום. הסיפרה לנו על גרוטו, על מערה סמויה שנמצאת איפשהו בחוף הדרומי. אומרת שהייתה שם פעם אחת והיא הגיעה מהצד של היער. היא אומרת שלמצוא את הכניסה מהצד של היער כמעט בלתי אפשרי, שהיא כבר הייתה שם, אבל לא הייתה מצליחה למצוא אותה שוב. לידיה לא בטוחה לגמרי שהיא אומרת את האמת בנושא הזה, אבל... או שהיא פשוט לא רוצה לצאת החוצה, אבל אנחנו בספק שאפשר להניע אותה לעשות את זה. אז זה אומר שאתם תצטרכו למצוא את זה לבד. מהים, ממה שהבנתי, גם קשה מאוד להגיע לשם, צריך לפחות כלי שיט כלשהו, ואתם הרי יודעים איך הים מסביב לעמק הדמעות. בסוגריים, הים מסביב לעמק הדמעות ידוע בכך שהוא מלא ריפים וכאילו שוניות ומה שאתה לא רוצה. ספינות כבדות לא יכולות לנווט פה כמעט בכלל, ספינות קלות יכולות,
אבל צריך לא סתם להיות ימי טוב, צריך להכיר את התוואי כדי לנווט ספינות בביטחון. אם אתה רק ימי טוב ולא יודע לנווט ספינות בביטחון, אז, well, יש סיכוי שתצליח. מעט שמהים גם לא ברור איפה הגרוטו נמצא, אבל לפחות באופן סביר יותר אולי אפשר למצוא אותו. אם כי יש יותר מדי נוקס והוקס בחוף הזה. היא אומרת שהטרוטים משאירים את הספינה שלהם מחוץ לריפים, ובאים עם כמה סירות קטנות לאסוף את העבדים. לרקת את המילה. והמשימה שלי אליכם היא לוודא שהם לא יהפכו לעבדים. איך לעשות את זה? אנחנו יודעים איפה הגרטו ביחס לכפר הישן שיש שם? כנראה מזרחה ממנו, אבל לא. פרט נוסף ומעניין היא שהנערה ציינה בחקירה שלה זה שהכפר הזה לא ריק. יש שם אנשים. זה לא אומר שום. מלא בשודדים, נכון? לא. היא התייחסה אליו כאל מקום שהשודדים לא מגיעים אליו. היא סיפרה על זה שבזמנו הכפרים הראו לשודדים את הגרוטו, שמשם הם למדו עליו, אבל היא אומרת שהפקודות שלהם זה לעקוף את המקום ולהשאיר אותו בשקט. היא לא בטוחה למה, אבל אף אחד לא מערער על מה שהמלך מחליט. לפחות, זה מה שהיא אומרת. אוקיי. היא גילתה עוד מידע? יש עוד מידע שאני כבר אתן לאיימר לטפל בו בבוקר. היא טוענת שאחד השומרים, מלכיור, אנס אותה. ואכן אנחנו נשאיר את זה לאיימר בבוקר לטפל בו. למישהו אחר יש כרגע שאלות בנוגע למשימה? תן לי דקה. אנחנו אמורים לצאת אליה עכשיו? לא, אני רוצה שאתם תנוחו, לכל הפחות תצאו אחרי שאתם מוכנים, אבל אני כן רוצה שתצאו ברגע כשאתם יכולים. ואני אשאיר למלן לתכנן את לוח הזמנים המדויק. ההמלצה שלי זה לנסות קודם כל את הכפר, אבל אם יש לכם רעיונות יותר טובים, אז אתם מוכנים לנסות אותם. כמו כן, יכול להיות שבסטורנרוט אולי מישהו ירצה לעזור לכם. אמרתם שהארגיל הזה מעורב רגשית בסיפור איכשהו, אז מצד שני, נשמע שהוא גם קצת חמום מוח. אני אוכל טוב לערב אותו. אני אוכל לדבר איתו, ויש לו את כל הסיבות להיות מעורב. וכן, הוא בהחלט חמום מוח. זה יכולה להיות בעיה, אבל מלן, זה לשיקולך. ראית אותו נלחם. יש לי כמה שאלות על הכפר עצמו. כן. אז הוא נטוש, או שהם לא מתקרבים אליו? השודדים לא מתקרבים אליו, או יותר נכון, מניחים לכפרים שם, לנפשם. והאונייה מתרות הוגנת באזור מסוים, במנגן שנמצא בכפר או בסמוך אליו?
היא אמרה שהיא הוגנת מחוץ לשונית. אני פורסת מפה של העמק, היא מחטטת בה קצת. אומרת שכנראה שאפשר לראות אותה מקו החוף, אני חושבת. אז את כל הטרנזישן בעצם הם עושים מחוץ לכפר. את הטרנזישן הם עושים בגרייטו. כן. אוקיי, אז הכפר בקיצור נמצא ליד, אבל הם לא... הכפר לא קשור לטרנזישן, אבל הכפר עלול לדעת משהו. זהו, הם יודעים איך זה נמצא. בסדר, הבנתי. היא הזכירה משהו לגבי הזאבים? יותר נכון, The Children of Argoth? האם פיונה הזכירה משהו לגביהם? האם האסירה הזכירה משהו לגביהם? לידיה לא תחקרה אותה בנושא, וכרגע לא נמצא בעדיפות. אם אני מבינה נכון, השטח שלהם זה מערבית לנהר, והגרטו הוא מזרחית לנהר. כן. אוקיי. טוב, אם אתם צריכים עוד שאלות או עזרה, אני פה. אבל אם לא, אז מתי שאתם תהיו מוכנים לצאת לדרך? דרך צליחה. תודה רבה. תודה רבה. ואולי אפשר פעם הבאה להעיר אותנו בבוקר? בגרייטו. כן. אוקיי, אז הכפר בקיצור נמצא ליד, אבל הם לא... הכפר לא קשור לטרנזישן, אבל הכפר עלול לדעת משהו. זהו, הם יודעים איך זה נמצא. בסדר, הבנתי. היא הזכירה משהו לגבי הזאבים? יותר נכון, The Children of Argoth? האם פיונה הזכירה משהו לגביהם? האם האסירה הזכירה משהו לגביהם? לידיה לא תחקרה אותה בנושא, וכרגע לא נמצא בעדיפות. אם אני מבינה נכון, השטח שלהם זה מערבית לנהר, והגרטו הוא מזרחית לנהר. כן. אוקיי. טוב, אם אתם צריכים עוד שאלות או עזרה, אני פה. אבל אם לא, אז מתי שאתם תהיו מוכנים לצאת לדרך? דרך צליחה. תודה רבה. תודה רבה. ואולי אפשר פעם הבאה להעיר אותנו בבוקר? זאת אומרת, אם אנחנו יוצאים למשימה בבוקר. העדפתי לתת למלן את ההזדמנות לבחור בעצמה את לוח הזמנים ולהעביר לה את המידע ברגע שהוא זמין. אוקיי, לילה טוב. אני די בטוחה שהשיחה הקטנה הזאת לא תפריע לך לחדש את הקסמים. שאלות out of character. כמה זמן בערך לוקח להגיע לחוף בהליכה? כמה זמן לוקח להגיע לחוף בהליכה? בערך, שוב, זה דרך היער, והשאלה אם אתם הולכים לאורך הנהר. אם לאורך הנהר... במקרה יש סירה זמינה? שנייה, שאלה. אם לאורך הנהר, אז כ5 ימים, ב4 ימים. אם דרך העצים, אז יכול להיות יותר, יכול להיות פחות. כאילו, הנהר מתפתל, אבל העצים דורשים יכולת לנווט. אז... אוקיי. מה רצית לשאול? יונתן? יונתן? הלו? טוב. משוחררים, מי שמכם צריך לחזור לישון, אתם מוזמנים, לפי מה שתחליט, הסמלת שלכם. אוקיי. יש לנו הליכה ארוכה. אנחנו ניפגש בחצר שעתיים אחרי הזריחה. כולם בסדר עם זה? בסדר גמור.
אני רק התנתקתי, כמו ששאלתי את ה... אתה מקוטע. יש... אני... נתתי בטעות כששאלתי, בעיות אינטרנט. אוקיי, אתה תגיד שוב. יש לנו במקרה סירה זמינה, זאת אומרת, בשביל להגיע לשם, עם הנהר. הטירה היא על אדמה, אולי יהיה צירה בסטונרוט, אבל... אולי יש בסטונרוט. טירה, למרות ששוב, זה נהר לא מאוד מסיבי. אוקיי. אז אולי תהיה רפסודה. הם יכולים לבדוק בסטונרוט, אם יש משהו שיעיץ אתכם. השודדים עצמם לוקחים את השבועים שלהם בדרך הנהר או דרך היער? מה שאני הבנתי דרך היער. הם עושים את זה באינטרוולים קבועים? זה לא מידע שכרגע קיבלנו. הם לא יכולים להתחייב על מתי יש להם שבועים ומתי אין להם, זה תלוי בשירות הספקה. שאלה אם הם יכולים איכשהו לתקשר עם דרות, וזה כנראה לא, אז כנראה שכן יש אינטרוולים. טוב, אבל אם לא יודעים, אז לא יודעים. יש מפות עתיקות של העמק, דרג? יש לכם מפות של העמק, כן. התקניות עד למלחמה האחרונה. זה כולל בתוכו חורבות? זה כולל בתוכו חורבות, כן. שוב, סבב. חורבות של מה ש... כאילו, סוג של, נגיד. סבב. אין גרוטו על המפה, אם זה מה שאתה שואל. לא, זה לא מה שאני שואל. אני שואל... אני לא רוצה ללכת לתוך חורבות, כי אנחנו יודעים שלפחות חורבה אחת משמשת כתחנת ביניים של שודדים. אוקיי. sounds legit. אוקיי. אז אני מניח שכולם נפגשים שעתיים אחרי הזריחה. טים, כן. שנייה, כולם פה? יונתן פה? אני פה, ואני עדיין מקוטר שזה עבר. זה עבר. שאלה טכנית קטנה לטוריס, או לגרג. סטיצ'ז אוכל? סטיצ'ז אוכל לא מצורך, אלא כי הוא אוהב פירות, אבל... אוקיי, בסדר. בעיקר פטל. סטיצ'ז אכן אוהב פטל, סטיצ'ז משהו. זה נכון? כן, שעתיים אחרי הזריחה. די מאוחר, כשחושבים על זה. כן, למה לא נצא עכשיו? אני מוכן, מישהו צריך עזרה להיות מוכן? וואל, כי צריך לאסוף אספקה ועוד כל מיני דברים אחרי שמשימים לישון. אוקיי, כי מלן ביקשה מהמטבח להכין אספקה לשבועיים לכולם. אז לכולם, כאילו, אני מניח שלכולם מתבסס אספקה לשבועיים. בגדול יש לכם ריישנס, כן, אז... כן, כן. על זה מדובר. זה לא מטבח, זה אפסנאות. בסדר. כרגע אין לכם, אבל תיאורטית, כן. זה לא בעיה לקבל אוכל, זה גם לא לוקח זמן. אוקיי. הדרך הנהר נשמעת לי מאוד חשופה, ולכן אני מעדיפה ללכת בתוך היערות. האם למישהו יש התנגדות מיוחדת לזה? אני תומכת בזה ואפילו מציעה את היכולת של סטיצ'ז לעזור לנו. זאת אומרת, לשמור אותנו בקו, מה שנקרא, ממבט הציפור בקרבה לנער, כדי שאנחנו לא נלך לאיבוד, מבלי שאנחנו משנה לנער. אני מניח שאני אסתמך על הרקיס, נכון? כן, זו הכוונה. אוקיי. זו הכוונה. הרקיס כנראה הוא המנווט הטוב בינינו. טוב להיות שוב בבית. אבל אם יש איזשהו אפילו רפסודה בכפר, זה יכול להיות הרבה יותר מהיר על הנהר. גם נכון.
שוב, הבעיה היא שאנחנו חשופים. אנחנו בנחיתות מספרית בעמק הזה, ואנחנו מעדיפים שהם לא ידעו שאנחנו באים. אפשר אולי לקחת שני שליש מהדרך על הנהר, ואז דרך היער? זו יכולה להיות אפשרות. אנחנו... אין לנו שום אינדיקציה באיזה חלקים של היער הם יותר דומיננטיים. אנחנו כן יודעים שהם מאחסנים את האנשים שם, אבל... זה לא אומר שנוכחות שלהם גדלה לקראת הסוף. לא, אבל אם אנחנו הולכים שני שליש מהנהר ואז עוצרים, אז הם לא יודעים איפה אנחנו. אוקיי, הכוונה שלי הייתה שבסמוך לנהר, we will be easily spotted. זה הכל. כן. And then we'll disappear. Spotted and then attacked. בלי קשר לזה שלא ידעו שהיעד שלנו אולי הוא הגרוטו הספציפי הזה. פשוט צופה, יהיה מאוד קל לראות אותנו. אני חושבת שאנחנו קודם נבדוק אם בכלל יש רפסודה, ואז נוכל לדון בזה יותר. איזה מידה אתם חושבים שיש לארגיל? את חושבת שיש לארגיל? אני לא חושבת שיש לו מידע כלשהו, יש לו אבל הרבה הרבה מוטיבציה. אז את רוצה לקחת אותו איתנו כעוד לוחם? ארגיל רואה ב... מבחינת ארגיל זו ונדטה אישית. גם כי הם הרגו את אח שלו וגם כי יש לו מחויבות שהוא רואה מקצועית לבריל? בריל? בריל. ברין. ברין, אוקיי. לברין, לגמדה, לבת של הסוחר מקנט, שרוב הסיכויים שגם נמצאת שם. אז לרצות להצטרף, הוא יצטרף, והוא לוחם מאוד מאוד עז נפש. השאלה היא כמה שליטה עצמית. כמה שליטה עצמית הוא יוכל להפגין. זו שאלה מאוד חשובה ש... ברין אופיה. שאלה מאוד חשובה ש... כל עוד אין לנו דרך לענות עליה, אני חושבת שאנחנו לא נסתכן בזה. נוכל למצוא אותו בסטונות ולראות מה המצב הכללי שלו. זה לא מעיד על מצב השליטה העצמית שלו. זה נכון. זה אכן לא מעיד, זה רק יכול לרמוז. אם כך, אני אומרת שלא נבזבז זמן בסטונרות בכלל, אנחנו נוכל ללכת את הדרך ביער, ואנחנו לא ניקח את... אה, אז שחררתי השם שלו. הדרך לא עוברת ממלא דרך סטונרות? לא. לא? כאילו, אם אתם... רוצים ללכת על הנהר, אז אתם יכולים להתחיל מסטורנרות, יכולים להתחיל מקצת אחרי סטורנרות. אם לא, אז לא. גרג, אני רוצה לוודא ששמעתי נכון. פיונה אמרה שיש מצב שאנשים בכפר יודעים משהו שיכול לעזור לנו לסיטואציה, או רק היא הזכירה את סטורנרות בהקשר של ארגיל? כשהיא אמרה בכפר, היא התכוונה לפינריף. אוקיי, בסדר. אוקיי. אם כך, אנחנו נצא דרומה ונעבור לצד המזרחי של הנהר בהקדם האפשרי, כי אני מניחה שקבוצה של זאבים ודרוידים יכולה למצוא אותנו יותר בקלות מאשר קבוצה של שודדים. הרקיס? הוא פה? הרקיס פה. סליחה, כן, הרקיס. אתה מכיר את המפה? אתה ראית את כל החורבות שיש בדרך? יצא לי להסתכל עליה, פחות או יותר. המטרה שלנו היא להימנע מכולם. אוקיי, אין בעיה. אני גם מזהה פה את האזור פחות או יותר.
נראה שעברתי פה פעם. מלן, אני רוצה להוסיף משהו. אוקיי. זה שארגל התנהג איך שהתנהג כאשר ראינו אותו, אוקיי, נגיד את זה ככה, הוא תמיד היה בסיטואציות שבהם הוא לא היה נשלט בשום צורה. זאת אומרת, אנחנו שחררנו אותו אחרי שהם מסרו אותו. זה שהוא מעורב בזה אישית, וזה יכול להיות שישפיע על כושר השיפוט שלו, לא אומר שאי אפשר לדבר איתו ולשכנע אותו ולגרום לו להבין מה קורה כאן. זאת אומרת, כן, מתחיל מעורב, אבל אני חושבת שאם יש איזשהו היגיון לבן אדם, וכנראה שיש לו, אז נוכל talk some sense into him. ובכן, זה לא השיקול היחיד. ארגיל הוא לוחם מאוד, מאוד יעיל, בין היתר כי יש לו שריון כבד, שמקל על הגילוי שלו. אנחנו רוצים להגיע, אנחנו רוצים ללכת דרך חצי מהעמק, בלי שיגלו אותנו. יש לו שריון כבד? פייטר, אמור להיות לו. בקרב האחרון לא היה לו, אבל זה כי הוא היה אסיר, אבל... זה בקרב האחרון. יש בגופים כדי להרוג אנשים. הוא נראה די רנג'ר בתמונה שלו. האמת שפעם, בפעם היחידות שאתם ראיתם אותו, הוא לא היה עם שריון, אבל... אני גם לא חושבת שיש פה שריון כבד בשבילו. הוא ממש רוצה. זה לא מה שהשודדים הורידו ממנו והוא לקח את זה חזרה כשהצלנו אותו? כן. הוא לא לבש את זה אז. מה? נכון, אבל הוא לא לבש אותו אז. כן, אבל זה עדיין שריון כבד. ראינו את השריון שלו, אם הצלנו אותו והוא לקח אותו חזרה. כן. אמרתי, אני מודה שבפעמיים היחידות שאשכר פגשתם אותו, השריון לא היה עליו. יכול להיות יתרון, כי אין בינינו אף אחד שיש לו שריון כבד. כן, להסתכל מסביב נראה לי כאילו פיונה הרכיב את החבורה הזאת בשביל להיות שקטים ו... ולא נראים. זה גם מה שאני חושבת. לאחד מכם יש שריון דוב. ושריון דוב אינו שריון כבד, למעשה הוא מאוד קל. נכון, אבל יש לי עוד כמה. תכססים בשרוול שמפצים על זה. אם כבר הזכרנו את גנבות וחוק, בדיוק היום אני חושב שהכנתי לך שיכול לעזור לנו בדרך, אם יש צורך. אה, מעולה. Pass without race, anyone? מעולה. אני רוצה לציין דבר, אולי אוף פליי, לוחמים לא חייבים ללכת עם השריון שלהם כל הזמן, הוא יכול ללכת עם השריון פשוט בתור מטען, ואז כשנתרגן להתקפה לשים אותו. נראה לי טיפשי לציין את זה בתוך השיחה. כן, הדמות שלו עם שריון, אבל אנחנו יוצאים למסע עכשיו. תראה, לכל הקלאסס ה... עזוב, זו שיחת מטה שאני לא רוצה לנהל כרגע. כן, זה לא מתאים פה. אני בעד לא לנהל שיחת מטה. סבבה. ממשיכים. אוקיי, אז אם אין התנגדויות נוספות, הרקיס, תוביל את הדרך. ובכן, קדימה. אוקיי. יש צורך שכבר מעכשיו נהיה... השעה היא עכשיו אחרי שישנתם כמו שצריך. ממש אחרי עלות השחר. שעתיים אחרי זריחה זה מתי שנפגשנו. כן. ואז עמדתם בערך רבע שעה ודיברתם. סבבה. מסביבכם... הטירה כבר נמצאת ביום פעילות מלא, הבנאים כבר התחילו לעבוד, משרתים התחילו הרבה לפני, יש שומרים שמתאמנים בחצר, מה שנקרא יום שגרתי ורגיל. היום עצמו קצת קריר לקיץ, וככל שאתם יורדים מהטירה, שהטירה נמצאת כמעט בלי צמחייה בשמש, ככל שאתם יורדים למטה, נהיה קריר יותר וקריר יותר. בחרתם לא להיכנס לסטורמרוט בכלל, נכון? כן. עד שאתם מגיעים לנהר, הנהר קריר. זה יותר להרקיס מאשר לכל אחד אחר, אבל זה תקף לכולם. רבותיי, הטבע. הטבע הגולמי והפראי שיש פה, במיוחד שאתם מתחילים ללכת על גדת הנהר, פשוט טבע. קשה מאוד למצוא באנדריה ובאלמריל, אפילו ביערות שם, טבע
שמרגיש כל כך, כל כך ראשוני, כמו המקום הזה. אתם לא מתקשים כעבור בערך 10 דקות של הליכה, למצוא מקום בנהר שאפשר יהיה לחצות אותו בו. עכשיו, לגבי ההתקדמות שלכם, אתם רוצים לעשות את כל הדרך בנהר או דרך העצים? מה אמרתם? דרך העצים, לפי מה שהבנתי. דרך העץ. זאת אומרת, אם אנחנו לא רוצים שיגלו אותנו ממש ממש מהר. כן, כן. ואתה משתמש בפס without trace על עצמכם כדי לנוע... אפשר לתת זה גם כריטשול? זה הרקיס צריך לנו. אני די בטוח שלא. זה לא הריטשול. אוקיי. אנחנו תכף... שני אחת, פס without trace. פה אצלי בדף, זה לא הריטשול. וואו, האם אפשר להטיל פס without trace על קידני סטון? זה can be very useful. פס without trace, לא, אי אפשר קדיקשון. כן, שאלה, כמה זמן שבערך המסע אנחנו מעריכים שיש לנו? ימים. ימים, כאילו בין 4 ל-5 ימים. מה שכן, זהו, זה לך השעתי, לפי מה שאני רואה. כן, בדיוק. אז זה לא יהיה יעיל להשתמש בו לאורך כל המסע? תרוקים זה יעיל להליכה רגועה בקרב או משהו, כן. לא עכשיו. אוקיי, בסדר. זה נהיה יותר מתגנים. אוקיי, גלגל לי בבקשה. סורווייבל. אוקיי. כך גם Bardic Inspiration. כך גם Bardic Inspiration. וסורווייבל. 6 ונחם? בלי כלום, נכון? זה גלגול מתמשך, אבל שיהיה. כן, בקום. 16, אוקיי, 16 סביר. אני מזכיר שיש לי גם את המאפיין של Wanderer. שזה אומר? שאני יכול לזכור פחות או יותר איך נראה צווי שטח שנמצא באזור שהייתי בו, ואני יכול למצוא אוכל, אם צריך, לעד 5 אנשים. יש לך את הבקגראונד. נו, סטיצ'ס מעלינו, אם זה עוזר במשהו. כן, אבל זה לא צווי שטח שהיית בו, לא שאני יודע. כאילו, לא כתוב שהייתי בו, אתה יודע, you can always recall the general features of a train. אוקיי, בסדר. כן. בסדר, אתה יודע מה, אני אתן לך... סך הכל זה לא אמור להיות כל כך קשה, יש לך את הנהר כרפרנס, יש לך את הערים כרפרנס, אז קח את זה ביתרון, אז זה יוצא 18 בסופי. אוקיי. רבותיי. המסע... שכחתי לציין את זה, אבל זה אמור להיות אוטומטי לכולם 7 טמפרי היט פוינטס. נכון, שימושי. אוקיי. טה-טה-טה. זה כולל את סטיצ'ז. טה-טה-טה. אני מקווה שלא נאלץ להשתמש בהן, אבל יופי. יש לי אקסטרה דמות לתת לה טמפרי היט פוינטס, למה שזה לא יהיה סטיצ'ז. יש לזה תאריך פה גם? יש לזה תאריך פה גם? לא. אוקיי. כאילו, long rest, אבל אחרי long rest היא תיתן לכם שאני קוצב לבות. לפחות דקה של נאום על זה. כן, אבל... אני לא סתם אמרתי לך להכין כרטיסיות. ומלן לא עושה את זה בנאומים, היא עושה את זה בסיפורים. היא מספרת סיפור ואז כאילו לא מגיעה לסוף כדי שיהיו חייבים לשרוד עד לפעם הבאה שבו היא מספרת הסוף, ומתחילה את הסיפור הבא. היא עושה 1000 לילה ולילה. נהדר. תחשוב יותר TED-Talk כזה. אוקיי. כולם מכירים את הסיפור על למה זאבים מייללים לירח? לא. היה פעם. לפני שנים רבות, זאב,
שהתאהב בירח. או לפחות זה מה שהוא חשב. זו הייתה, ואני לא זוכר מה השם שנתתי לה בסיפור שכבר כתבתי, נסיכה אלפית עתיקה מ-The Dawn of History, שהייתה כנראה לבקנית, לבשה בגדים בהירים, והזאב המסכן התאהב בה. וכעבור כמה ימים הוא לא ראה אותה יותר. אבל אז הירח עליו והוא אמר, זו חייבת להיות הבחורה הזאת שהתאהבתי בה. אז הוא התחיל לרדוף אחרי הירח, ואני חושבת שהגיע הזמן להתחיל לזוז. המשך יבוא. אוקיי. הוא ממש תמיד עושה את זה, אבל... אני לא מבין. אז זה איתך, מלן, אז זה איתך. כדי שתהיה חייב להקשיב גם בפעם הבאה. וואי, מה עשתה לי ספר? To live another day. בקרב. כך אתם יוצאים לדרך, ונראה שהרקיס אכן יודע מה הוא עושה, הוא מעביר דרך פה, מקצר דרך שם. אתם שומרים את הנהר שלכם רוב הזמן מימינכם בגדול. בשלב מסוים זה הרקיס מוביל אתכם לצד השני, כי זה הצד הנכון להיות בו. כדי להגיע לכפר, ואכן, בשלב מסוים קו העצים מתדלל, ואתם מוצאים את עצמכם על גבעה קטנה, שאחריה העצים הופכים למאוד ספרס, וקר הצמחייה זה כל מיני כאילו שיחים ודברים קצת יותר יבשים, ואתם יכולים לראות ש... הקרקע נהיית הרבה פחות אדמתית, אלא הרבה יותר סילעית. אפשר גם למצוא חול מדי פעם. ובמורד הגבעה הזאת אתם יכולים לראות במרחק של, נקרא לזה, חצי שעה, הליכה, 20 דקות, אתם יכולים לראות את הכפר. למעשה הפיצ'ר הראשון שאתם רואים בכפר זה את המגדלור. יש מגדלור עתיק שנמצא למעשה לא בכפר עצמו, אלא קצת בים מחוץ לכפר. הוא לא מאיר. אתם יודעים שהוא לא מאיר גם בלילה, לא רק כי עכשיו יום, אלא באופן כללי הוא לא מאיר, למרות שזו פעם ראשונה שאתם רואים אותו. וגם מפה הוא נראה שהוא ראה ימים טובים יותר. חוץ מהמגדלור, הכפר שבמרחק נראה יחסית רגיל, אתם רואים כמה בתים, אתם רואים כמה רשתות דייג פרוסות, ואתם יכולים לראות מזח לא גדול עם כמה סירות קשורות. זה מה שאתם רואים מלמעלה מהמרחק הזה. אתם רואים אנשים הולכים פה ושם. מה? אני אומר שאתם רואים אנשים הולכים פה ושם, אבל מהמרחק הזה ממש לא משהו שאתם יכולים. To make out. מי זה או מה זה. אוקיי. סטיצ'ס, אכפת לך לסייר בלתי נראה בכפר לכמה דקות? כלומר, אני מניח שהוא אומר שכן. סטיצ'ס מסתכל על מלן ומצמץ. מריח את הריח לכיוון הכפר ואומר, דגים. זה נשמע הגיוני. עוד ריח מתחת לדגים. סטיץ' שזה יכול לרגל, כן, סטיץ' שזה יכול. כן, בלתי נראה בבקשה. שלא יראו את סטיץ'ס. כן, עדיף שלא יראו את סטיץ'ס. הם יזריקו עליו. בהחלט עדיף. אנחנו לא רוצים את זה. סטיץ'ס מתיישר. מיישר את עניבת הפפיון שהוא לובש, ופשוט נעלם. As he stands. האם טוריס משתמש בעיניים של סטיצ'ס, או שהוא פשוט מחכה עד שסטיצ'ס יסיים לרגל ויחזור?
אנחנו, רגע, שנייה, אנחנו מקציבים לו זמן מסוים? נגיד ככה, חצי שעה? לא, אמרתם, אתם יכולים להגיד עכשיו, בתקווה שהוא עדיין שם. אוקיי. תחזור אותו חצי שעה. אז לא, נחכה לו. אוקיי, אתה אומר לאוויר הפתוח. אוקיי. זה בטח יעבוד. ואתה לא מתחבר אבל אליו. אם יש לו זמן קצוב, שהוא בתקווה שמע, אז לא. אתה אומר שאם הזמן הזה יעבור, אז... אז כן. אוקיי, הוא נעלם. הוא חוזר כעבור פחות, הוא חוזר כעבור רבע שעה. אתם בינתיים, אני מניח, חזרתם חזרה אל תוך קו העצים. הוא חוזר... הוא נראה קצת מוטרד. זרקו עליך דגים? קודם כל, הוא מופיע. מופיע מול טוריס. באוויר, תוך שהוא עושה פלאפ, פלאפ על הכנפיים למעשה. טוריס כבר שמע את הכנפיים ולמד לזהות את הצליל כשהוא קרוב. לא, הם לא זרקו על סיזי שזדגים. הם לא ראו אותו. אני חושב. הייתה לי סטישס תחושה שמשהו רואה אותו. כאילו שמשהו יסתכל עליו כל הזמן. נראה למשהו הזה. טוריס מעיף מבט ככה לכולם. זה לא כיף. אוקיי. היה לה משהו הזה ריח של דגים. מה זה היה? כן, היה לה משהו הזה ריח של דגים. סטיצ'ס מושך בכתפיים. אתה אומר שוב. סטיצ'ס לא יודע. סטיצ'ס לא ראה שום דבר. אבל סטיצ'ס... אוקיי. עוד משהו? חוץ מהדבר שראה אותך, שיש לו ריח של דגים? יש שם אנשים, הם משעממים. הם עם עיניים מחודדות או לא? סליחה, אוזניים מחודדות. הוא מסתכל על כולכם ואומר, לכולכם יש אוזניים עגולות. אני מזכיר, לסטיצ'ס יש אוזניים ממש ארוכות ומחודדות. יותר כמו זה, כשאני רואה לו את שלי. היו שם איזה שניים כאלה, אבל לרוב לא. אוקיי. כבר מעורב. מגיש לו פטל. הרווחת את זה ביושר. הוא מכריח את הפטל, ואז נאנח ואומר גם לזה עכשיו יש ריח של דגים. אז הוא מריח את עצמו. מסתיק שזה שריח של דגים. אנחנו נסדר את זה. סטיצ'ס, קיבלת איזשהו רושם מצורת החיים של האנשים שחיים שם? הם נראים מודאגים? כשיום, חוששים ממשהו? לא יודע, לכולם היה מבט מוזר כזה בעיניים. לא בקנט, בקנט אנשים צחקו וכל הזמן זזו והם סתם הלכו. אוקיי, אם לא אכפת לכם, אני הולך לצד ל-10 דקות ומטיל גילוי קסם. זה אחר כך. מאוד אכפת לנו, מלן רצתה לבקש את זה. אז מצוין. אני לא אוהב אנשים עם עיניים עם מבט ריק ודברים עם ריח של דג שרואים את היצור הבלתי נראה שלי. אז כן, קצת אבקה לעיניים, עיניים לבנות, ואם יש משהו שאני רואה, let me know. אז זה נמשך ל-10 דקות. אז אולי נטיל את זה עוד פעם בקרוב. אוקיי. אני אגיד לך אם אתה תראה משהו. אני מזכיר שבכפר זה חצי שעה של הליך. כן. אז... אחר כך. אוקיי. נראו כאילו הם תחת דיבוק כלשהו? אוי, לא, לא, לא היה שם ריח של שדים, לא. לא דווקא של שדים. כאילו משהו שולט בהם באיזושהי צורה. דמוני הדבילי או האינפרנלי, נכון? לא היה שם שום, כן, אף אחד לא היה שם. אוקיי. אז אפשר לקוות שהם ידידותיים? אני סטיצ'ס לא יודע איך אתה יכול להיות ידידותיים, אתה מביך, בדקי. סטיצ'ס, זה שם... היו שם ילדים? קצת, לא הרבה.
אני לא מבין מה הבעיה עם רחל דגים. וילן, יצא לך להיות בהרבה כפרי דגים ב... ריח אחר. יש רק ריח אחד שיותר גרוע מריח של דגים. זה ריח של גופרית. זה עצוב. זה ממש עצוב. זה לא אחד מהרכיבים של הפסמים שלך? הכל בסדר. סטיצ'ס לא חוזר לבורות הגופרית. לא, לא, סטיצ'ס, הכל בסדר. הם לא התכוונו, הכל בסדר. וילן, יצא לך, וילן, יצא לך לבלות בהרבה כפרי דגים במקצוע הקודם? אני ראיתי כמה. משהו שאנחנו צריכים לשים אליו לב? צריכים לראות את הדורך, במיוחד ליד הנמל. זה נכון, בכל כפר. יש פרות. זה אולי דגים רקובים, שאנשים נפטרו מהם. אוקיי, שאלות נוספות? טענות נוספות? אנחנו רוצים פשוט להגיע לשם, סתם ככה. אני חושבת שכן. הם... לפי המידע שיש לנו, הם אלה שאמרו לשודדים איפה הגרייטו. כן, טוב, אז אם ככה... נלך לבקר את האנשים הנחמדים עם העיניים המוזרות. והריקות. כן. והריקות. אוקיי. אתם מתחילים את דרככם למטה, לעבר החוף. יש חפים שעפים להם בשמיים, לוויילן זה עושה קצת ככה. או, שחפים. נוסטלגיה. או, שחפים, אנחנו קרובים לאדמה. וייט. גם הצליל העיקרי שאתם שומעים, זאת אומרת, אתם שומעים את צליל הגלים המתנפצים, אתם שומעים את השחפים, אבל יש את ה... לשנייה שאת הנקודה הזאת שאתם קולטים, שמהכפר עצמו אתם לא שומעים את ההמולה הרגילה שאתם ככה רגילים לשמוע מכפר חי. אתם מתקרבים קצת יותר, אתם רואים ככה, כאילו, זה כפר קטן, בניגוד לסטונרוט, שסטונרוט נראית כמו עיירה שהצטמקה לכפר, המקום הזה נראה כאילו שהוא היה כפר מאז ומעולם. יש מין כיכר עיר קטנה, יש... בער במרכזה, וסביבה יש כמה בניינים קצת יותר גדולים מרוב הבניינים הרגילים, אם כי הם ריקים ולא מסומנים בשום צורה. אתם יכולים לנחש שאחד מהם הוא כנראה פונדק, אבל הוא נראה סגור ונטוש. מסביב לזה יש עוד כמה בתים קטנים, ויש עוד כמה בתים לאורך החוף שמסתכלים לכיוון הים, שם גם יש את ה... מזח והספינות שקשורות, ומאחורי הבתים האלה יש כמה, מאחורי כמעט כל בית יש רשת פרוסה על גבי מוטות. כן. הולכים ברחוב אנשים? כן, יש, כשאתם מתקרבים, יש אנשים, במרכז יש איזה ילד וילדה שמשחקים, הילדה רצה, הילד רודף אחריה, הם נראים אולי בני 9, 8-9. יש עוד נער שיושב בצילו של אחד הבניינים ומסתכל עליהם, הוא מרים את המבט להסתכל עליכם כשאתם קצת מתקרבים, ויש עוד איזה אישה אחת שהולכת עם סל, נראה כמו סל כפיסה. ועוד גבר שסוחר סל מלא דגים. כאילו, רשת מלא דגים. אז רואים אותנו ומתנהגים כאילו הם רגילים לראות אנשים מתקרבים לכפר? לא כל כך. הם מסתכלים עליכם במבט כזה קצת מקטע, אבל אז הם פשוט... כאילו... הם נראים מופתעים לראות אתכם, אבל בו זמנית נראים אדישים.
גם כשאתם מתקרבים עוד יותר, אתם רואים שאתם כולם טיפה חיוורים, והעיניים שלהם קצת חלביות כאלה. רגע, שלחתי לך משהו. אז האם רואים משהו? שנייה. שלחו לי, ראו לי, קראו לי, אכלו לי, שתו לי, רגע. רב פרה. שלח לי. ככה בגרים. אז אני לוחש למלן. כן, כפרי דייגים בדרך כלל עם קצת יותר חיים מזה. דהיים אני משנה... לאופיר לא. לטוריס. אני אגיד דבר כזה. אתה לא מרגיש שום דבר ספציפי. אתה לא מזהה קסם עובד ספציפי. אתה כן מזהה... אני אגיד שתי דברים. קודם כל, כל הכפר הזה, כשאתה נכנס אליו, אתה מרגיש קצת כמו בערפל. בוא נגיד זה ככה, אם לראות קס... אם אתה רואה קסם בתור חלקיקים סביבך, אז פה הוא קיים, לא ברור מה המשמעות שלו ומה מה הוא עושה פה, אבל הוא קיים ממש כמו ערפל דליל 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 כזה. Do I know any afflictions שגורמים לאנשים להיראות כמו שהם נראים ולהגיב כמו שהם מגיבים? גלגל בבקשה, ארקנה. ארקנה. אאוץ'. לא. הנחתי. טוריס רואה את הילדים. כן. הם נופף להם לשלום. הכי, הכי פחות מוזרים. כרגע. זה נראה כאילו, זה מחמיר עם הגיל? אתם חייתם פה? לא, זה נראה כאילו האנשים היותר מבוגרים, יותר פסיביים, יותר... מה זה פסיביים? הם הולכים... אפליקטד. הם מסתכלים עליכם, מושכים בכתפיים באדישות וממשיכים ללכת לה. יותר חברים, יותר לבני עיניים. עוד נקודה לטוריסט, מפה אתה רואה במגדלור ספציפית משהו קצת יותר, אבל קשה לך להגיד, זה משהו בבסיס המגדלור. אוקיי, note to self. בכל מקרה, כרגע הוא מנופף לילדים לשלום, מחייך את החיוך הכי נחמד שהוא יכול לעלות, שזה חיוך די גדול, וצועד לבם. היי, אני טוריסט, ואז הוא לוחש קצת יותר קרוב. מה קורה פה? מה הבעיה של ההורים שלכם? למה העיניים שלהם, הוא ככה מצביע על העיניים שלו, שגם הן חלביות כרגע? אוקיי, אז קודם כל הם מסתכלים עליך כשאתה מתקרב ועוצר את המשחק שלהם, הם נראים מופתעים, ואז הילדה באה לשאול אותך משהו, ואז הילד תופס לה את היד, ואומר, סלי, את יודעת שאסור לנו לדבר עם זרים. אני לא זר. אני הצגתי את עצמי מאוד יפה. הוא מסתכל עליך ואומר, מה אתם עושים פה? אנשים לא באים לפה. למה אתם פה? אז אנחנו הראשונים. באנו לחפש מקום מסוים, אבל... לא, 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 כדאי שתלכו מפה. המבוגרים לא אוהבים כשאנשים באים. ולמה זה? הם אומרים שאנשים פה מסוכנים, אבל זה בסדר, אנחנו בסדר פה, שומרים עלינו. או, אני שומר עליכם. למה אני מדבר איתך? אתה זר. לא, אני לא, אני כבר אמרתי את זה. אתה זר, אתה לא הצלת את עצמך. אני אתקרב לו ואומר, אבל כדאי לכם לדבר עם זרים, ככה מגלים חברים חדשים. הוא צודק. אבל... אבל יש לנו כבר את כל החברות שאנחנו צריכים. לא, אני חושב שכדאי שתלכו. רגע. אני חושב שאנחנו יכולים לעשות פה עסקה. אם תסכימו לדבר איתנו קצת, אני אראה לכם כמה טריקים נחמדים. והוא ככה מושיט את היד קדימה, ומבין התחבושות יוצאים כמה גיצים ציבוניים שמרחפים באוויר ומתפוגגים. מסתכל עליך, לא, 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 זה לא טוב מה שאתה עושה, לא, לא, לא. זה לא טוב. חשבתי שזה ממש טוב. מסתכלים אחד על השני ואומרים, כן, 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 צריך לקרוא לרוד, צריך לקרוא לרוד. מה? ואז הם בורחים. שניהם לא... מסתכל עליהם בחוסר עונים כזה,
לכיוון אחד הבתים היותר גדולים. מלן הסתכלה על כל הסצנה במבט משועשע ואומרת, עבודה טובה, אני חושב שהבאתם את מי שיכול לתת לנו מידע לפה. כעבור... עבור כמה דקות, הנער בינתיים מסתכל לכם בצורה קצת חשדנית, אם אפשר לקרוא לזה ככה, וכעבור כ-5, 10 דקות מהכיוון של עברת סונערים, שזה הכיוון של אחד הבניינים היותר גדולים בכיכר, יוצא גבר, גבר אנושי למראה, שחור, עם צמות כלויות, הוא נראה, שוב, בניגוד לאחרים שאפשר לראות עליהם שהם חיוורים, עליו קצת קשה להגיד אם הוא חיוור, אבל גם העיניים שלו הם, שוב, זה לא שהם חלביות או חסרות צבע, הם פשוט הצבעים מאוד מטושטשים כאלה. והוא מתקרב אליכם, הוא לא לובש שריון, הוא לא לובש נשק. יש לו סכין, יש לו סכין בנטועה בחגורה, אבל זה נראית יותר כסכין עבודה, מאשר סכין שנועדה ללחימה. והוא לבוש לבגדים ש... הם לא מהודרים, אבל הם בהחלט נראים בגדים עשירים יותר, אבל זה נראה שהם תקנו אותם שוב ושוב ושוב ושוב. זאת אומרת, זה בגדים שמי שלבש אותם מאוד דואג להם, אבל הם ישנים, הם ממש ישנים. הוא מסתכל עליכם, ואתם יכולים לראות אותו לובש חיוך. ומשתמשים במילה הזאת כדי לתאר מישהו שמחייך, אותו אתם רואים לובש חיוך. ממש אתם יכולים, כאילו, in your mind's eye אתם יכולים לראות אותו תופס את שדי הפנים שלו בשתי אצבעות ומושך אותם למעלה. אוי אוי אוי. החיוך עולה על פניו בצורה מאוד, מאוד טבעית. טוריס מרים גבה, אתה רודס, אם אני לא טועה? הוא אומר, you have me at a disadvantage, sir. אכן, אני הוא... אוי, סר, אני טוריס. אני רוד טייל, נעים מאוד. הוא מושיט לך יד? טוריס מראה לו את היד שעטופה בתחבושות. אני לא יודע אם אתה רוצה. לא מאוד נקי. מלן, היד שלו, כשאתה בא ללחוץ אותה, היא קלמי קצת. טיפה לחת, טיפה... יכול לגלגל ארקנה עם כל הדברים המוזרים האלה? שנייה אחת, פרה פרה. אוקיי. קודם כל, היד שוויילין לוחץ, היא לא נראית לחה, אבל איכשהו כשאתה מוריד את היד שלך, יש לך את הרצון העז לנגב את היד שלך על משהו, קצת יותר קל ממה שאתה ציפית, קצת פחות שרירית. הוא דווקא נראה כגבר יחסית שרירי ויותר... איך... כן. כן. נעים מאוד, היה יום טוב בים? שנייה, פרה פרה. מלן עכשיו התחילה לתאר משהו. מלן קד עקידה, ואומרת, ברכות חמות, אנחנו מניצי הדם של פיונה. שנייה, לפני שהוא עונה על זה, מה ואילן התחיל להגיד? סמול טוק, נעים מאוד, היה יום טוב בדייג היום? אני פשוט לא שומע מה אתה אומר. שאל. היה יום טוב בים? תמיד יום נפלא פה, תמיד יום נפלא פה. המקום הכי קטן ומושלם עלי אדמות. בינתיים, שנייה אחת, בינתיים טוריס, אתה באת לגלגל משהו. אכן, ארקנה. על מה? מה אתה מנסה לגלגל? על כל הדברים המוזרים, יש עיניים ויש יד מגידה ויש חיוך שנמתח על הפנים באופן מעניין. ויש את הדבר שנמצא איפשהו במגדלור. רק אם משהו מזה צועק לי משהו.
גלגל על כמה, נראה מה מזה צועק לך מה. אולי משהו. אני אגיד לך דבר כזה. אתה מבין שיש פה השפעה. אתה לא מבין את האופי שלה, אתה לא מבין זה, אתה כן יכול לשער שהערפל זה טווח ההשפעה, ואתה לא יודע אם היא פועלת גם עליכם עכשיו. זהו, זה מה שמדאיג אותו כרגע. הוא בוחן רגע את היד שלו מתחת לתחבושת, לראות שהיא לא הפכה למימית ומגילה. לא, היד שלו לא הפכה למימית ומגילה. בינתיים, מלן. מה מלן אמרה עוד פעם? ברכות מנצי אדם. אז הוא אומר לוויילן, כן, תמיד יש שיר נפלא פה על האדמות, אז הוא מסתכל עלייך, נצי אדם. אני מתנצל, אני לא מכיר כפר כזה בסביבה, אתם לא מהעמק, נכון? אכן, אנחנו חדשים פה. הקבוצה קמה אחרי שהכפר שלכם איבד קשר עם שאר העולם. אוי, זה אכן הייתה תקופה קשה מאוד עבור כולנו. הם כולם נלחמו פה ואוי, אני אפילו לא רוצה לדבר על זה, אבל זה בסדר. אנחנו בסדר עכשיו, הוא מחווה לעבר הכפר, we are as prosperous as ever now. אכן, נראה שאתם מצליחים מאוד יפה להחזיק את כל הרעות שמסביב הרחק מכם. אנחנו מצליחים. אתם מקבלים עזרה עם זה? הוא מסתכל עלייך לשנייה, בעיניים, את לא בטוחה מה זה המבט, אז אפשר לגלגל אינסייד. פשוט העיניים הלבנות האלה, קשה מאוד לקרוא אותם. מבט חשדני. ואז החיוך חוזר חזרה לעיניו. אנחנו נוהגים בטבע בכבוד הראוי, והטבע שומר עלינו. טוריס, ככה, שנייה מרים את האצבע. מלן, בלי שום קשר לדברים שאולי נמצאים בכפר הזה ושומרים עליהם, שום קשר. אני יכול לדבר איתך שנייה בצד? בזמן שאתה מדבר עם מלן בצד, גלגלו כולם וויל סייב. סליחה, מה? וויל זה וויזדום, נכון? כן, פשוט וויל סייב. יש לך בתוך הדף דמות וויל סייב. וויזדום סייב. לא, אין וויל סייב. וויל סייב זה מי... נכון, וויזדום סייב. צודק. אכן צודק. בא. וויזדום סייב. איפה נראה דבר כזה? בונוס, יש לך את כל היכולות, תלחץ על וויזדום. אתה כבר עשית וויזדום סייב. כן. אוקיי, פשוט לא רשום לוויזדום סייב. אוקיי, גלגול וויזדום הוא מאוד דומה לוויזדום סייב, אלא אם כן יש לך מומחיות בו. נראה לי שיש, אבל לא נורא. לא נורא. כן, לדעת יש, אז עוד שתיים. אני לא אמור לקבל פלוס אחד לזה, לא שזה משנה במקרה הזה. אני אמור לקבל איזה פלוס אחד לדעתי, אני אבדוק את זה. קיבלת פלוס 2. לא, יש לי פלוס 2 כי יש לי וויזדום 2, אבל לדעתי אני אמור לקבל עוד אחד. זה לא משנה בעניין הזה, אבל אני פשוט אבדוק את זה. למה שתקבל עוד אחד? ג'ק קוולטריץ. זה עובד רק על אביליטיז. לא על סייב. אני לא בטוח. תבדוק את זה אחר כך בכל מקרה. ויילין ומלן, אתם בדיוק אלה שהלכתם לדבר בצד. המקום הזה משעמם, אין פה מה לחפש. כאילו... זה כזו תחושה של, זה לא מחשבה, זה כזו תחושה של מיאוס קל מהמקום הזה. מה כבר יש פה? טוב, נמצא את הגרטו ונלך. אז בינתיים רק טוריס לוחש למלן. אוקיי, כמה דברים. אז חוץ מאנשים מפחידים ועיניים מפחידות וחיוכים מפחידים, יש משהו במגדלו, אני לא בטוח מה. והוא עשוי להיות המקור של הערפל הזה שמקיף לנו. שהוא, טוב, בית נראה. יש ערפל קסום, אני מקווה שהוא לא משפיע עלינו כרגע. זה לא... זה לא בנו פה בשביל זה. למי אכפת מהערפל? בוא פשוט נעשה זה שבאנו לעשות. רגע, גרג, שלח לך משהו חשוב. לא. לא באנו לפה בשביל זה, בואו פשוט נמצא איפה הגרייטו שאנחנו מחפשים ונלך להציל את השפויים. אוקיי,
דם, אני לרגע חוששת מאוד מאוד מאוד. דם, עם הגלגול שלה, יש איזושהי תחושה, משהו לוחץ לה ברקות טיפה. עכשיו הוא מרגישה את הלחץ הזה פיזית. גרג, any ability check you make that doesn't already include your proficiency bonus, אז כן, טכנית אני אמור לקבל שמוד אחד. ability. זה לא. כן, זה ability. wisdom is an ability. לא, מה? בכל מקרה זה לא היה עוזר. לא כרגע. כן, כן, לא, ברור שזה לא היה עוזר. אני אגדת את זה איתך אחר כך. אוקיי. אחר כך. יש את... מלן, אני די בטוח שזה כן משנה. זאת אומרת, את יודעת, יש דבר מפחיד במגבלו, יש הרבה מפחיד, יש אנשים מפחידים. יש קשר. כן, okay. מאוד יכול להיות, אבל, שוב, לגלות את זה לא באמת עוזר לנו להציל את השבועים. ובסופו של דבר, באנו פה כדי להציל את השבועים. באנו לפה כדי להציל את השבועים, ואם עכשיו נתעכב פה, אז הסיכויים שלהם יורדים. אוקיי, אז דמה נראית מהצד מאוד מאוד לחוצה לרגע, ואז לחוצה מעט פחות. אבל היא ניגשת מהר לאסופה הקטנה שלכם, ולוחשת משהו, משהו פועל על התודעה שלנו כאן. הוא ניסה, הרגשתי אותו. ידעתי, ידעתי. זה כן חשוב. אני בטוחה שהרגשתי אותו. מה זאת אומרת משהו פועל על התודעה שלנו? אבל שוב, כל החקירה הזאת מעכבת אותנו מלהציל את השבועים. מלן, אולי זה קשור לעניין הזה? זה בהחלט יכול להיות קשור. איך זה קשור? השבועים מוחזקים על ידי השודדים. אם יש עוד משהו שהשודדים פוחדים ממנו, זה לא קשור אליהם. רגע. אם משהו משפיע על התודעה שלנו, אז בואו פשוט נלך מפה. איך אתם יודעים שזה לא השפיע עליכם? אתם הרגשתם משהו? זו שאלה טובה. לא, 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 זה לא בסדר. ושוב, למה זה משנה? בואו נמצא את המידע ונלך. רבותיי, אני יכול לעזור לכם איכשהו? מה? אוקיי, עוד רגע, חכה בצד. אדוני, עם כל הכבוד, אני ראש הכפר הזה, וזה בסדר שזרים באים לבקר אותנו, אני מודה שזה לא קורה הרבה, אבל אם אתם רוצים, אז אני כן אשמח לדעת מה אתם מחפשים פה. רצינו לצאת לים, אתה מכיר אולי איפה שנוכל להשיג סירה, לחקור סירה או משהו? אני מתנצל, אנחנו לא מזכירים כאן סירות, וההמלצה האישית שלי היא להימנע מהים באזור הזה, אלא אם כן אתה מכיר כל סדק, רוב הסיכויים שאתה תמצא את עצמך אוכל לדגים. ובכן, מר, איך קוראים לו? סליחה. דייל. דמה עושה משהו איתו, תגידו לי מתי היא יכולה לעשות אותו. כולכם עושים. ובכן, מר סטייל, אנחנו בעצם רק צריכים פיסת מידע אחת לפני שנוכל ללכת. אמרו לנו שלפני כמה שנים הראיתם לכמה אנשים איפה יש מערה חבויה. זה כל מה שאנחנו בעצם מחפשים פה. אני מבין. רגע. אני חושש שאני לא אוכל לעזור לך ואותי. אנחנו הגענו להבנה מסוימת עם האדונים שהזכרת קודם, והם לא נוגעים בנו ואנחנו לא מתערבים במה שהם עושים. זה כולל גם מתן הנחיות לאיפה שהם נמצאים. אוקיי, בואו נספיק לאנשים המסכנים. אבל דמה נכנסת לשיחה הזו, בקטע הזה, למרות שכולכם מדברים. היא ניגשת אליו, אבל היא לא מתקרבת אליו מעבר למרחק שמלן נמצאת ממנו, בחשש מה. ואז היא שואלת אותו טלפתית. היא לא שואלת אותו, יותר נכון. היא אומרת לו, תהיה מי שלא תהיה, באנו לשלום, אולי נוכל לעבוד ביחד.
בבקשה תגיד, מי אתה ומה אתה רוצה? הוא מסתכל עליה taken aback כזה. אני עוד טייל ואני ראש הכפר, ואתם אלה שבאתם לכפר שלנו. שום דבר אחר. אנחנו רוצים שום דבר מזרים. אתם מוזמנים לחנות שלנו, זאת אומרת, אין לנו ממש חנות פתוחה, אבל אני חושב שאני יכול להעיר את סמואל הזקן, אולי יכול למכור לכם קצת דגים. אבל לנו אין עניין בשום דבר שאתם מציעים. למה שמגן עליכם יש עניין במשהו? כל דבר? הגבירה מגנה עלינו, וגם לה אין דבר, אין עניין בשום דבר חוץ מהנאמנות שלנו. ואז הוא נראה כאילו שהוא אמר יותר מדי ואומר, בכל מקרה, אלא אם כן יש לכם עסקים ספציפיים כאן בכפר, אני אבקש מכם למצוא את... דרככם החוצה. היא התנהלה באופן טלפתי. כולה? רק החלק הראשון. אוקיי. הגבירה במקרה נמצאת כרגע במגדלו. רגע, החלק הראשון היה טלפתי? כן, כן. אוקיי, אז הוא גם מבוהל ממך כרגע. חדש. גלגלו פרספשן, וגם מי כרגע מסוגל לגלגל פרספשן? מי אולי? הרקיס יכול לגלגל פרספשן, וטורס יכול לגלגל פרספשן. נפלא. קאמן. I'm the best. הרקיס שם לב, בין אחד הבניינים יש סללית, זה נראה שסללית של אישה, קצת קשה לראות כי היא ממש בתוך הצל של הבניין, זה נראה אבל שהיא מסתכלת עליכם מדברים, וכשהיא רואה שהרקיס מסתכל לכיוון שלה, אז היא נעלמת מאחורי הבניין. כן. יש לי תחושה שאתה לא אומר לנו הכל, שאתה מסתיר איתנו כמה דברים. אתה נהיה צורה קצת חשודה, הייתי אומר. מר רוד. אדוני, אני לא יודע איך קוראים לך, מסתכל למטה, אבל זה הכפר שלנו. אתה בא לפה ועכשיו אתה מפזר האשמות. אני לא יודע מי אתם, אבל אתם נראים בדיוק מסוג האנשים שאנחנו מעדיפים להימנע מהם. ולמה? מותר לשאול? זרים מביאים צרות. ובכן, אנחנו מסוג הזרים שמנסים למנוע מצרות להגיע, אז... זרים האחרונים שניסו לעשות משהו בכפר הזה הביאו לפה מלחמה. מי האחרונים שהיו פה בדיוק? אנחנו מנסים בדיוק למנוע את הדברים האלה, אז... טוב, רבותיי, בבירור לא נוכל למצוא פה עזרה. כן, תרבות אנשים מסכנים, אפשר לחשוב שכולם מגיעים לבטל את הזמן. נאלץ למצוא את המערה לבדנו, אני סומכת על זה שאתם גם לא מודיעים להם שמחפשים אותם, ושאין ביניכם תקשורת? לא כללנו בהסכם שלנו שום דבר שמחייב אותנו להודיע להם. אני שולף את זה של זהב מהכיס, ואני אומר לו, האם זה אומר שלא תגידו שום דבר? דרן, לא שומעים אותך. אני שולף מטבע זהב מהכיס, אני מראה לו את זה ואני אומר, האם זה יכול להגיד שלא תגידו שום דבר? הוא לוקח ממך את המטבע, ואז הוא חוזר על המשפט שהוא כרגע אמר, אין בינינו שום הסכם שמחייב אותנו להגיד להם שום דבר. אוקיי. טוב, מה סמואל מוכר בדיוק? מה? מלן פונה לצאת מהכפר. רגע, מה? רציתי לעשות חניות. אני לפני זה תוכל סוגיה. לא תמצא פה דגים. רגע, האנשים האלה... מלן, האנשים האלה יכול להיות שלא מדברים מהרצון שלהם. ויכול להיות שגם אתם. משהו ניסה להיכנס לראש שלי. אני בטוחה בזה. ואם טוריס אמר שיש פה איזשהו ערפל קסום, זה חייב להיות קשור. הבן אדם הזה אומר דברים, בסדר, אבל... אז יכול להיות שלא... אז אתה בא לעזוב את הכפר הזה. דמה, אם יורשה לי להיכנס באמצע. תקריא שנייה את המחשבות שלי. אני חושב על זה הלך, אגב. כן, הרקיס?
כן. אני חושב חזק לדברים שראיתי, שדמה, תשמע. אתה עם הרקיס? אוקיי, בוא נניח שכולכם מכירים את הסימון, קרוס פינגרס. כן, זהו. אוקיי. כן? ובכן, ראיתי שם מאחור אחד הבניינים איזו אישה מסתורית, משהו כללית, מסתכלה לכיוון שלנו. אני לא בטוח לגמרי מה זה היה, אבל זה... נראית מה? מפוחדת? בולשת אחרינו? יותר כמו צללית שמסתכלת לכיוון שלנו. אבל זה בבירור התחבאה מאחורה בניינים רחוקים. אז... אני לא יודע מה זה אומר, אבל... יכול להיות שזה קשור. גרג, זה היה כאילו, זה הכל? מישהי מאחורי בעניין, זאת אומרת, אתה יודע, יש הרבה אנשים שיכולים פשוט להסתכל על זרים שבאים לכפר, השאלה אם זה נראה שונה. כן, אבל צורה. רוב האנשים פה התנהגו בצורה אפתית, והיא היחידה שנראתה אשכרה מעוניינת ומעוניינת להתחבק. מעבר לזה, אתם תחליטו כמה זה חשוב. אז יכול להיות שיש פה מישהי שלא מושפעת מזה, שמושפעת מזה פחות. או מישהי שמשפיע על זה. אז אמרתם שיכול להיות שמישהו פה גורם לדברים האלה. אני חושבת שכדאי שתעלה את זה, בדיבור לא רק מולי. כן. אני משוכנעת שמשהו פה לא בסדר. בואו נדבר את זה על האחרים. כן. מלן, חכי, חכי. הרקיס ראה שם משהו, מישהי שמתנהגת שונה מהם, מוזר, דמה מסתכלת על הרקיס. מוזר יותר משאר האנשים. כן. אחת שבאופן אקטיבי מנסה להתחבא מאיתנו ולהסתכל ולצפות עלינו מרחוק. יכול להיות שגם עליה זה לא נכנע. יכול להיות שגם עליה זה לא משפיע. אולי תדע משהו. ואם היא תדע משהו, אז היא תעקוב אחרינו ותספר לנו, או שאנחנו נעצבן את הכפרים יותר ועשוי להיות לנו עסקים איתם בעתיד. אני מסתכל על מלן בייאוש ואומר, תתני להם רגע, כמה דקות, תבדוק את זה, אולי נצטרך עם פותר מהר. בסדר. לכו תמצאו את האישה המסתורית שלכם. ייי. רגע, איפה היא? מי נראה הכי פחות מרתיע? הרקס נראה מרתיע? עדיין לובד פסיקה על הזקן. לא, על הבגדים עכשיו, אבל עם השיריון, אבל... עד כמה גמדים זה כאן מדוגלל בשלל צבעים? הוא נראה כמו דוד נחמד, או כמו סוג של... הוא מנסה לראות נחמד לאנשים. יהיה. סך הכל, גמד חביב על הבריאות, עד כמה שיכול. בואו לא נפחיד אותה. דמה, רגע, אז מלן ואלה נשארים במרכז הכפר לחכות שהשחירים יסיימו עם השטויות שלהם. הם לא יוצאים מחוץ מהכפר? זאת אומרת, מחכים מחוץ? לא יודע, הרקיס ו... אוקיי, מכל הכפר. הרקיס ודמה הולכים לחפש אישה וטוריס הולך לעשות פניות? לא, טוריס. לא, מה? כן, טוריס ביתם. טוריס יעבור בדרך חזרה ויקנה כמה דגים. אתה רואה את הערפל. כן. איפה הוא נגמר? קצת מחוץ לכפר. אוקיי. והאם זה נראה כאילו הדבר שנמצא במגדלו הוא המקור שלו? האם הוא המרכז הגיאוגרפי שלו? לא. לא, אוקיי. אני חושב שכדאי שאני אבדוק את זה בכל מקרה. אוקיי, כשאתם יוצאים מהזה אתם מתחילים... תנו לי עוד wisdom save, כל מי שיוצא. או, נו. מי שיוצא מהכפר? כן. רגע, לא. אני צריך לגלגל? מי שיוצא. מי שיוצא מהכפר. אוקיי, לא משנה. מי שיוצא, בסדר. כן. טוריס יצא מהכפר? לא. חשבתי שהתכוונת מי שיוצא לחפש אחרי האישה. לא, מי שיוצא מהכפר. מי שיוצא מהטווח של הרפל. זה זה אילים. אוקיי. סבבה.
ולן, יש לך... ולן היחיד שיצא? לא, גם אלן. אה, ולן. נכון? אוקיי. ולן, a very little recollection of whatever just happened inside the village. כל מה שהיא זוכרת זה שנכנסתם, דיברתם שם עם מישהו, לא זוכר את השם שלו, זה לא היה חשוב. Seems legit. ויילן, זוכר מה היה שם? ויותר מזה, יש לך עכשיו תחושה... אתה מכיר את התחושה הזאת ש... יש את האנשים האלה שמשחקים בכוסות כאלה, שתמצא את הכדור בתוך שלוש כוסות? אז אתה משחק במשחק הזה, ואתה בטוח שהכדור שם, ואז הוא מראה לך שאין שם כדור ולוקח ממך את הכסף שלך, ואז אתה הולך, ויש לך את ה-thinking feeling that you were cheated, you're just not sure how, but that's the feeling you have right now. רגע, רגע, זה אדיר. קודוס. בינתיים, מי הלך לחפש אחרי האישה? שלושת אחרים. שלושת אחרים, סבבה. כן. גלגלו לי investigation or perception. מה שאנחנו מעלים? investigation. לא perception, perception. כן, זהו, מסתכל. אני רוצה להבחין בה כרגע, זה לא... מעדיפים perception. אוקיי, סבבה. ממש טוב היום. כן, דאמו והם. אתם ככה מסתובבים. שוב, אנשים פה עוברים, יש פה... קשה לכם להעריך את האוכלוסייה של הכפר, אבל אתם בספק שהם עוברים את ה-50 איש, לפחות לפי מה שאתם רואים. שוב, הבניין היחיד שיש פה, גם זה, אף אחד מהבניינים פה לא מסומן, אבל ליד אחד הבניינים בשדרת הדייג, אתם כן רואים אישה שזה נראה שהסתכלה עליכם, ואז נכנסה לבקתה. הרקיס זוהי? כן, להרקיס זאת כן היא. כאילו, התשובה היא להרקיס, מנחה להרקיס. כן, אנשים, בית שם, יתחלה שם, let's go. אבל אנחנו צריכים להיות מאוד לא מפעילים. וטורי שם את החיוך הכי גדול ורחב שהוא יכול על פרצוף שלו. כן, כמובן, רק תשתדל שלא תראה את הידיים שלך יותר מדי. הוא לוקח סרט וקושר על העיניים. זה יעזור? על העיניים? זה סרט שאפשר לראות דרכו דבר. זה משמש לכסף. התכוונתי לידיים שלך. לידיים? מה? Yeah, אוקיי, תחושות. חשבתי העיניים, כי יש לו עיניים חלביות ומוזרות, אבל בעצם זה לכל מי שבכפר. זה משהו אחר לגמרי, אוקיי. כן, אוקיי. לא אתם מגיעים עד הבקתה. בקתה רעועה, לא ברמה שאתם יכולים לראות דרך הסדקים מה יש בפנים, אבל קרוב לזה. עשויה לגמרי מעץ, ולבלים לא נמצא שם, אז אין לכם את התובנה הזאת, אז פשוט נראה כמו winded out hut. עם קבן. צריף. שנדפוק. שניגש, חלונות מוגפים? חלונות אכן מוגפים. ניתן ללמוד משהו מאיך שהבקתה נראית על העיסוק של מי שגר שם, או שזה כרגיל דייגים? דייג, אוקיי. זה היה מהיר. An educated guess. לא, האישה הספציפית הזאת, יותר התעניינתי בה אם היא שונה מהם. אבל טוב. היא הדייגת הכי טובה פה. די. הרשת מאחורי הבית נראית מתוקנת ובמצב טוב. למה יש שם רשת? הם מנסים לתפוס דגים עופים? מה קורה פה? למה ניגשת ודופקת בדלת? הדלת מתחילה להיפתח מעצם המגע. יש קרק נוראי שה...
דלת מתחילה להיפתח, ואז היא נעצרת, כשמשהו מהצד השני תופס אותה. בתוך הצללים את רואה את האישה, היא מסתכלת על שלושתכם. זה נראה... את לא ממש מבינה מה את רואה בעיניים שלה, אבל זה נראה כמו התלבטות. ואז היא מסתכלת על הצדדים ופותחת במהירות את הדלת, ומסמנת לכם להיכנס. אוקיי, בדיוק אתם נכנסים, היא סוגרת את הדלת אחריכם. את רואה ביד שמאל שלה יש סכין. זה קופיץ לא קטן. מסתכלת עליכם בחשדנות. מי אתם? ברגע שבוט דמה רואה את הסכין, היא ישר מרימה את הידיים במחווה של לא באנו להרע, ואז היא אומרת את זה. זה בסדר, אל תפחדי, אנחנו... משהו כאן ממש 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 לא בסדר. סליחה, אני לא בטוח, אני כשחקן קלטתי את זה, ואני לא יודע אם דמה יודעת או לא יודעת. היא לוקחת את האצבע, שמה מעל השפתיים ועושה צ'ששש. תבואו בשקט. למה את צועקת? זה לא היה מאוד שקט. אוקיי, מה אדם אומר? אוקיי, סליחה, אני ערבתי ידע שלא אמור להיות לי, אז אני צריך לקחת אותו בחזרה. אוקיי. Never mind. אגב, היא בת אנוש, ואתם רואים שהעיניים שלה טיפ-טיפ-טיפה מלוכסנות. טיפ-טיפה מלוכסנות. לא כמו של מסרור שהם כאילו ממש מונגולי, אבל יש שם טיפה מזה. כן. אני שואל, מי אתם? מי אתם? מה אתם עושים פה? ובכן... אנחנו מייצגים את ניצי הדם של פיונה, גברתי. באנו להביא סדר ושלום לעמק הזה. ומרגע שנכנסנו לכפר הזה, הבנו שמשהו מאוד מאוד לא בסדר כאן. אני מבטיחה שאם נוכל לעזור, נעזור. בבקשה תספרי מה שאת יודעת על מה שקורה כאן. את נראית מאוד מאוד במצוקה. גלגל לי בבקשה פרסוויז'ן. אני אפילו אתן יתרון. יתרון לא נחוץ. סבבה. היא מסתכלת, אני לא יודעת מי זה ניצי אדם, אף פעם לא שמעתי אליכם. אתם, מאיפה אתם? אתם מאנדריה, מילמריל? פיונה מייצגת... מי ניצח במלחמה בכלל? מה אמרה? מי ניצח במלחמה בכלל? לא ממש שיהיה ניצחון. נכון. כולם הפסידו. כן. אז מה אתם עושים פה? מי אתם? אתם ממש עודדים? לא. כלומר, לא, ממש לא. שאלה מעניינת. אנחנו ההפך מהשודדים. אני חושב בזה שיש advantage לצ'ארם. לכן שאלה מעניינת. שנייה, אנחנו נטפל בזה. לא, זה לא צ'ארם. לא, doesn't fall. לצ'ארם קטגוריה מבחינתי. וחזרה אליכם בבקתה. מה אמרת? סורי, כמה רוצה תקשורת? שאנחנו ההפך מהשודדים. ההפך מהשודדים אתם... כי מגחכת בציניות. אתם מחלקים לאנשים כסף ומחזירים לאנשים בתולים? אני לא חושב שלמדתי את הלחש הזה עדיין, אבל... וואל... לא. אנחנו מייצגים כוח שבא לגרום לזה שחיים פה יתרחשו כתקנם, של להפסיק את המוות הזה והאונס והרצח וכל הדברים האיומים שאנשים האלה עושים כאן. את מתלבטת. אומרת, תקשיבו, הכפר הזה... מסתכלת לצדדים, כאילו של לוודא שאף אחד לא מקשיב, היא בוחרת את הידיים,
אומרת, תקשיבו, אני דורין. אולי, אולי אם אתם באתם לסדר פה דברים, אולי אתם יכולים לעזור לנו, או לי, או שאחרים רוצים עזרה המטומטמים האלה. אני חושב שזה לא עניין של טמטום, אלא... טוב, נבדוק את זה אחר כך. ובכן, אם כבר הזכרת את זה, נראה שהרבה מהאנשים בכפר, ובכן, כל האנשים בכפר הזה, די, איך להגיד את זה, לא יודע מדי, שמים לב לסביבה, ונראים די, לא כולם מחוברים, ואת לא. כן, זה הכל בגלל לסקה, או ככה קוראים. לסקה, סקנה, כן. זאת הגבירה שאתם משרתים או עובדים? היא יורקת על הרצפה במין כזה גבירה, גם כן גבירה, מכשפה מטורללת. אוקיי, מעולה. לא מעולה, נורא, אבל... ואז היא נבהלת ואומרת, היא לא מסתכלת עלינו עכשיו, נכון? טוריסט מביט מסביב, אני לא חושב. דורין, כמה זמן את חיה כאן? היא יכולה לראות פה כל דבר. ממש מסתכלת בפינות של הקירות. לא, אני לא חושבת שהיא מסתכלת עלינו עכשיו, או שכן. או שכן, לא, אני מקווה שהיא לא מסתכלת עלינו עכשיו. כמה זמן את חיה כאן, דורין? ולמה את יכולה לראות את הדברים שאנשים האלה לא יכולים? שני אחת, אייל, סבבה. לא, אני תפס את הראש שלה. זה פשוט בעלי היה זה שעכשיו היא גם רוצה את הבן שלי, לא. לא, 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 לא. לא, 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 לא. אתם להרוג אותה? אתם תרגו, אם אתם רוצים לסדר פה דברים, אתם באתם להרוג אותה, נכון? וואו, וואו, לא, מה? באנו להרוג מישהו, אני לא חושב שזו המטרה. אז למה, מסתכלת עליך בכעס, אז למה באתם לפה לזה? לשחרר אנשים כדי שהם לא יהרגו. רגע, דורין, חכי רגע. קודם כל, כמה זמן את חיה כאן? ההורים שלי עברו לפה כשהייתי ילדה, זה היה עוד לפני המלחמה. מה שקורה פה עכשיו, היה עוד מאז, או שזה התחיל עוד בשלב? לא, לפני המלחמה, לאנשים... לאנשים נמאס, והם עשו את העסקה הזאת איתה. איזה עסקה? הם לא ממש דיברו על זה, אז אולי תוכל לפרט? שעה? אמרתי, עסקה עם המחשפה הסקנה הזאת היא... היא רוצה את הגברים שלנו, אבל... אבל הגברים שהולכים אליה לא חוזרים. היא אוכלת אותם? וזאת אופציה אחת. היא עושה כך עם הכתפיים שלה במין כזה... אני לא יודעת, אבל הם לא חוזרים. היא לקחה את ההליך, ועכשיו רוצה את הבן שלי. אני לא יודעת מה את הבן שלי. לפני כמה זמן בעלך יצא? לשם? זה היה לפני 3 שנים. הם יוצאים מרצונם? היא גורמת להם לצאת מרצונם? זה ההסכם שלה עם הכפר. כלומר, אלה שיוצאים, הם מודעים כמוך, או שהם כמו... איך קראו לו? הבחור שם בחוץ. מאוד. ראש הכפר. כן. או שהם פשוט הולכים. כאילו זה הדבר שתמיד רצו לעשות. כולם פה מודעים, פשוט... אנחנו חושבים שזה טוב שהיא פה. זה לא טוב שהיא פה. איך? רגע. את הבעלים ואת הילדים שלנו. היא לוקחת רק גברים? כן. אחד פעם, בכל כמה שנים. היה את הרדולף, ואז את מרוון, ואז את גרד שלי. לא תיקח, אנחנו נסדר את זה. אבל
אה, דרך אגב, רגע, לאנשים בכפר גם יש את הידיים המוזרות והאפתיות המוזרה, נכון? זאת אומרת, לא רק הגברים מתנהגים מוזר. בכפר, אוקיי, מתנהגת נורמלי. אלא אין את זה, אני מניח, נכון? אה? המרקם הייחודי שלהם. כן. לא, גם יש. גם יש אותו. גם העיניים נראות אותו דבר. אתה יודע מה מסתכלת עליכם? הם כולם מסירים כאן, כל האנשים האלה. כן. אולי כדאי שנלך לבקר את, איך קוראים לה? האדונית? תהרגו אותה. כן, נגיע לזה, אבל... אני אראה לכם איפה היא. אנחנו מסכים קודם לראות מי, זאת אומרת... דורין, יש פה עוד אנשים כמוך? עוד אנשים שרוצים להפסיק את ההשפעה שלהם? הם ירצו, כשירצו לקחת את הילדים שלהם, אבל מה זה יעזור לי? אם נרחיק אותה מהערפל הזה, ניסית לצאת מהכפר? אולי להוציא את הבן שלך ממנו? לא. היא אומרת שאם אנחנו נתחיל לעזוב את הכפר הזה, תפגע באחרים. ותמצא אותנו. תמצא אותנו. גלגל, ואז בא להגיד משהו ומשתתקת. היא ו... אתם תרגו אותה בשבילי, נכון? אנחנו מוכנים לעשות מה שידרש בשביל להבטיח את שלומם של אנשי הכפר פה, אז... אז תהרגו אותה. אם אתם תהרגו אותה, אז אני בטוחה שיהיה פה בסדר. אנחנו נעשה מה שידרש. זה נכון. היא מחזיקה את כל הכפר הזה. אני מבטיחה לך שהגבירה ששלחה אותנו לא תיתן לדבר הזה להימשך. איך היא נראית כשהיא אומרת תהרגו אותה? זה כאילו... הבאה באופן כללי. מבוהל. אוקיי, בסדר. טוב, אנחנו... יש הרבה פחד ומדבל קל של תחינה. שמעתי גלגל קודם. לא, היה גלגל. נתתי לכם את המידע ברגל. אנחנו נצטרך לדעת... מה? רק השם שלה? אותה? אסקה? לסקה. לסקה. אוי, לסקה. אוקיי. אסקה, לסקה, אלסקה. כמו אלסקה בלי... She goes by many names. לא, just by one. אוקיי, I think that's the one you know. כן. טוב, אנחנו נלך לבקר אותה, אם ככה. רגע. אנחנו צריכים לדעת עליה יותר, אנחנו צריכים לדעת על המקום הזה יותר לפני שנעשה משהו. דורין, את יכולה? מה את יודעת עליה? יש לה... היא מסתכלת לזדים. היא עושה... היא מחשפה. היא עושה... היא משנה אנשים. משנה אותם למה? לא נאי, פשוט עושה כזה... למה שהם בחוץ? את שמת לב, את רואה את ההבדל בין האור שלנו, בין הידיים שלנו לשלך? לזה את מתכוונת, או שאת מתכוונת למה שהיא עושה להם לראש? או שאת מתכוונת למשהו אחר שהיא עושה לאנשים שהיא ממש לוקחת? זה אותו דבר. הראש, הידיים זה אותו דבר. היא דוחפת אצבעות. דוחפת, אני יכול להרגיש את זה. היא מסתכלת עלינו עכשיו. מסתכלת עלינו עכשיו. אל תזוזו. לדבר. דמה אקטיבית מנסה להבין אם משהו מנסה לדבר איתה. טלפתית. אוקיי. לא זה טוב. אנחנו רואים שהיא מתחילה לשרוט לעצמה את היד. היא כאילו לוקחת, יש לה ציפורניים לא הכי קצוצות, והיא פשוט מתחילה לשרוט לעצמה עם יד אחת את היד השנייה, תוך שהיא ממלמלת, מסתכלת עליהם. או, אין שום צורך בזה. אנחנו נצא עכשיו. אנחנו נבקר אותה, אנחנו, הוא ככה מסתכל רגע לדמה והרקיס, נהרוג אותה. כן. את יכולה להפסיק לשרוט את עצמך עכשיו, הכל בסדר.
אנחנו ננסה להחזיר אותו אם הוא עדיין שם. אנחנו נעשה כל מה ש... כשאת אומרת שהיא רואה אתכם, איך את מתכוונת היא רואה אתכם? אם אני אסתיר אותך והפוך אותך לבלתי נראית, היא לא תוכל לראות אותך? את יכולה להפוך אותי לבלתי נראית? אולי את יכולה להפוך את דוויין לבלתי נראית. אז אנחנו נוכל לברוח מפה. אבל לא, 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 אני אמציא אותנו אחר כך. מה אם אני אוציא אותך לזמן קצר, רק כדי שתוכל להתרחק קצת מההשפעה של המקום הזה? אולי לתת לדבר הזה שמסתכל עליך עכשיו להיות רחוק מספיק בשביל שלא תחשיש שהוא יראה אותך. אם תרצי לחזור אחרי זה, תוכלי לחזור. כן, ואז נוכל לדבר. ואז נוכל לדבר ולא תוכל להסתכל עליי. היא נותנת מבט שאלה לשניים האחרים. בינתיים, ויילן ודה ומלן רצים לתוך הכפר. נכון? יפ. גלגלו! סתם. כן, טוב, בסדר. גלגלו אקרובטיקס. אגב, לגבי מלן, סבבה? היא לא זוכרת שהיא נתנה לדמה להסתובב בלי השגחה, היא פשוט לא זוכרת מה קרה שם. כן, אבל עובדתית, דמה מסתובבת בלי השגחה. זה מרגיש ממש לא בסדר שזה מרגיש פאזה. זה קרה לפני 5 דקות. כן. טוב, אם היא הייתה בלי ויילן, אז אולי הייתה פשוט ממשיכה ושוכחת מזה, ואז היה נהיה הגיוני שזה פאזי. עכשיו זה כזה... כן. כן, כן, לחלוטין משהו פה לא בסדר. אוקיי, אז כשוויילן תופס למלן את היד, הוא מרגיש שהיד של מלן קצת רטובה כזאת. צורה לא נעימה. ואז... אז אתם רצים לכיוון הכפר. אז מה דמה עושה עם הגברת? יש לכם התנגדות לעניין הזה? אני חושבת שנוכל גם לעזור לה וגם להבין הרבה יותר למקום הזה. אם כן, לסקה מאוד מתנגד לזה שהיא תצא, אבל היי, אם נלך מהר, היא לא תפוס אותנו, אולי, כנראה. אני מקווה. אולי כדאי שנצא עכשיו. היא אמרה שזה בסדר, אם היא תצא, היא תוכל לבחור לחזור. היא יכולה לומר הרבה דברים, הוא מסתכל רגע בבת חושד קצת. אבל כן, אני מניח שנגלה יותר מידע ככה. אוקיי. דורין, מה שאני הולכת לעשות עכשיו, זה להסתיר אותך. אנחנו נצא מהבית ונברך אותך להתראות, ונשאיר את הדלת פתוחה. אנחנו נסגור אותה אחרינו, ותוכלי לצאת בזמן הזה ולעקוב אחרינו. את בסדר עם זה? היא מהנהנת. אוקיי. דמה הופכת אותה לבלתי נראית? דמה מדקלמת מילה קטנה שמכיוון שהיא מספיק קצרה, אתם מרגישים רק טיפונת כאב ראש, אם אתם מנסים להקשיב לה. זה נעלם מיד. והדמות של האישה מבעבעת לרגע ונעלמת. אתם שומעים מין כזה... היא לא ראה אותי, אני לא ראה אותי. בטח גם היא לא ראה אותי. הכל בסדר. כדאי שהיא גם לא תשמע אותך. תנסי לצאת כמה שיותר משקט, בסדר? אתה שומע הנהון. נפלא. כל הלינג'ות להרים ידיים. אוקיי, בסדר. אז דמה ניגשת את הדלת, פותחת אותה, היא מסמנת עם הראש לאחרים גם לצאת החוצה. אוקיי, סבב. אתם יוצאים מהכפר, אתם שומעים מדי פעם תפיפות רגליים מאחוריכם. כשאתם עוברים דרך הכיכר, אתם שומעים אותה נעצרת, ואז מצטרפת עליכם כעבור בערך 2 דקות. וזה בערך הנקודה שבה אתם כמעט מתנגשים בוויילן, שמושך בידו את מלן חזרה לכיוון הכפר. מלן אומרת... ידעתי שבסוף תרצו לעשות שופינג איתי. מלן אומרת לכולם, החוצה, עכשיו. מה קרה כאן? בדיוק, אין לנו בדרך החוצה. החוצה, עכשיו. כן, כן, בדיוק. אוקיי. כל מי שיוצא עכשיו בפעם הראשונה, גלגלו, ווילס, וויזדום סייב.
הם כולם עברו בפעם הראשונה. אז רגע, בוא תגיד לי איפה נמצא ויזוס. אוקיי, בסדר. אני אשתמש באינספיריישן בשביל זה. סבבה, סבבה, זה אינספיריישן. גלגולים של קרב הולכים להיות על הפנים, כן? מה לגלגל? לא, לא, רגע. איבדתי אתכם לשלוש שניות, מה קרה? וויזדום. וויזדום סייף. כשאתה ארצה. אם דורין לא תזכור שום דבר, זה יהיה מעניין. מה? מה אני עושה פה? מי אתם? האמת שאני באמת צריך לגלגל בשבילה, אז רגע. יופי, יונתן. בשביל זה אני פה. טוב, הרקיס מגלגל או לא? אני לא הבנתי. גלגלתי. גלגלת, סבבה. לא, כולכם בסדר. טוב, אתם יוצאים. כולכם מתוך ה... הרפל הזה, העיניים של טוריסט כבר הפסיקו לעבוד בשלב הזה, אז אתם מנפשים בערך. אתם, זה. אתם שומעים את התפיפות רגליים, מלן. את שומעת תפיפות רגליים מאחוריכם ברמה של, בשלב מסוים את רואה ממש צעד באדמה מאחוריכם. יש איתנו מישהי וזה בסדר. רגע, שנייה, אופיר, למה אתה מגיב לפני שמלן מגיבה על משהו שקרה כרגע יותר? האמת, כי שכחתי לומר את זה קודם, אבל זה די טריוויאלי לומר שיש איתנו אישה בית אינרנט. רגע, רגע, תן להגיב, ואז תגיב. אז מלן שולפת את החרב ואומרת, יש כאן משהו בלתי נראה. משהו הזה הוא איתנו. זו אישה בכפר, מלן, בבקשה תוריד את החרב. זו אישה שכנראה לא מושפעת ממה שקורה כאן. אני לא יכול לספר לנו דברים. מסחתי אותה בקסם, אני אשחרר את זה אחר כך. היא לא אויבת. אופיר, אתה זורק המון המון מידע. מיתר. טוב, בסדר. די, די. הערה הקודמת סבבה, זה... טוב. כשהרקיס, אני חושב, זה היה... לא, שטוריס אומר שהיא איתם מלן כבר נרגעת יותר ומתחילה להחזיר את החרב, זה עוד לפני שדמה מתחילה לזרוק את המיליון מידע שלה. וכשאתם מתרחקים קצת ונכנסים טיפה לתוך העצים, אתם שומעים קול. זה רחוק מספיק. עדיף שאני לא אתרחק יותר מזה. לא כדאי שאני אעזוב את דוויין להרבה זמן שם לבד. מי זה דוויין? לא! מסתכל, אתם, שוב, לא רואים שום דבר, אתם מסתכל, לא. לא, אתה מהצבא של האימפריה. אני? כן. זה כאילו שאלה. אני מהצבא של האימפריה? אבל אמרתם שאתם לא עם האימפריה. לא. הוא איתנו דורין, והוא לא מהצבא של האימפריה. אין פה אף אחד שמייצג לא את האימפריה ולא את אנדריה. איך אני נראה כמו הצבא של האימפריה, אני לא יודע. מה לעזאזל קורה פה? שמישהו יתחיל להסביר. מלן, אגב, בבירור עצבנית. כן. אז קודם כל, נראה שאתם החלמתם ממה שזה היה. מה זה לא היה? יש שם רפל. אני חושב שהוא נכנס לכם קצת. זה בסדר, השפעה קסומה כנראה עברה מהר מאוד. כן, זה כנראה עובר כאשר מתחרקים, זה כנראה עובר כאשר מתרחקים משם. דורין, אני אשאיר אותך כרגע בלתי נראית, אוקיי? כדי שתוכלי גם לחזור בצורה כזו. תוכלי לשבת ולספר לנו את הדברים מההתחלה? מההתחלה, אני... או שהיא זוכרת. או, פאק. איזה שנה זאת? וואו. איפה בעלים? אם יש משהו מוזר קרה בכפר, בואו לא ניכנס לכפר. נלך חצידה ונטפל במה שהם צריכים לטפל בו.
אני זוכרת קצת. אני זוכרת, דיברתי איתכם קודם, היום. את זוכרת את לסקה? היום, מתי זה היה? לסקה. את זוכרת את דוויין, הבן שלך? כן, דוויין הקטן שלי. לסקה. הם רוצים לעשות את העסקה. אתה ראית את בעלך לאחרונה? הם רוצים לעשות את העסקה. ראיתי אותו אתמול, הוא יצא לים, הוא יחזור עם שלל. יחזור? אהה. לא, הוא לא יחזור. איפה לסקה נמצא? זה פעם לפני שנים, הוא לא יחזור. לא, הוא לא יחזור אף פעם. הוא יחזור? הוא יחזור, זה בסדר. תראי, לגמד עם הזקן המצחיק הייתה שאלה. כן, איפה לסקה עכשיו? אה, היא במערה שלך. אני חושבת. אוקיי, אנחנו בדיוק בדרך כלל... היא הגיעה לשם לפני כמה חודשים. לעזור, אם אתה מהר... מהרש שמתחת למגדלור הישן. כן, אוקיי. אפשר להגיע לשם עכשיו. מה לא נקרא? לוקחים סירה. לוקחים סירה. כן, כן. יש... יש שם מערת התקרקעית, נראה לי. שחיתי שם כשהייתי ילדה. היא אולי מקרה מזרחית מהכפר? לא שומע מה אמרת. היא אולי במקרה מזרחית מהכפר? היא אולי במקרה מזרחית מהכפר? כן, אנחנו רוצים לחפש את המערה. לא. זאת לא המערה מדברת. היא מתחת למגדלור. השדדים לא מתקרבים לכפר הזה, והמערה הזאת מגינה לכפר הזה. זו לא המערה המדברת. טוב, רבותיי, אני לא חושבת שהאישה הזאת תוכל לתת לנו מידע. מה אתם יודעים? אוקיי, אז יש אישה מכשפה. ואנחנו אמורים להרוג אותה, הוא ככה מחייך חיוך מרגיע לדורין, כי היא גונבת את הבנים בכפר ומעלימה אותם. מכשפה זו משפיעה על התודעה של כל האנשים שחיים שם משום מה חוץ ממנה, בגבות איזושהי עסקה שהם עשו לפני כמה שנים. כנראה הרבה שנים. מדי כמה שנים היא לוקחת גבר או גברים, אחד או רבים, גרג. לוקחת כל פעם אחת? זה תמות של גברים שהיא לקחה. כן, היא לוקחת גבר אחד כל כמה שנים, ומעבר לזה היא פשוט... את הבן שלה. היא חוששת שתיקח את הבן שלה. הרצון של האנשים שם לא שייך להם, התודעה שלהם לא שייכת להם. זה לא בסדר. זה לא משהו שצריך לעבור לסדר היום. כמובן שלא. אבל, כל עוד זה ככה, השודדים פוחדים מהמקום הזה. לעומת זאת, מי שאין לו את הזמן, זה השבועים שנשלחנו להציל. השודדים. אני מוכרת את השודדים. רגע. אני זוכרת אותם? כן, הם באו, הם היו הרבה אנשים, הם היו חמושים, הם רצו, ואז הוא דיבר איתם, ואז רוד דיבר איתם, והם סיכמו משהו, והוא הלך איתם, ואז הוא חזר, ואז הוא אמר שהם לא יטרידו אותם יותר. הוא אמר שהוא הראה להם מקום. כן. את יודעת אולי איפה המקום הזה? אני... כן, אני זוכרת? לא. אני זוכרת, לא. קשה לזכור. קשה לזכור. אולי תנסי ממש להתאמץ? ואז היא מסתכלת את המטוריס ואומרת, אני זוכרת, אמרתם שתהרגו אותה. היא לא יכולה לראות אותי עכשיו. נכון? כן, אני זוכרת. נכון. היא לא יכולה לראות אותי עכשיו. אתם אמרתם שתהרגו אותה. אני מראה רגע את האצבע מול טוריס. שנראה שיש לי כלום. איך שאתם בסדר.
אם תהרגו אותה? שנייה, יהיו פה כמה דברים. אני מראה רגע את האצבע מול טוריס, טוריס, אתה מכיר את הדברים האלה, מה הסיכוי שאם נטפל במחשפה, הכל יתפוגג וכולם יחזרו לעצמם איך שהם היו קודם? אם לגלגל? גלגל על כאן. אוקיי. אפשר גם להתחשב ב... טוריס מוציא קוביה ומסתכל על התוצאה. היי, ויילין, אני חושב שאני יודע. טוב, סביר לי למלא לנו מושג לטוריס, שוב, תלוי מאוד מה בדיוק היא עשתה פה, כי היה לה פה שנים to set up a setup, אבל אם ההשפעה נובעת ממנה או מקסם שהיא עשתה, אז זה נשמע כמו קסם חזק שצריך לתחזק כל הזמן, אז כנראה שהקסם מתפוגג. כשהיא תפוגג, אוקיי. סביר להניח שאם להרוג אותה, אז אכן יטפל בכסף. כן. אני די בטוח שזה הולך להעביר את זה. אבל מלן צודקת, אני חושב ש... כדאי לבדוק את בעיית השבועים לפני. שנעשה משהו בעניין. נקודה קטנה. נקודה קטנה. אתם, כשירדתם לכפר, אתם ראיתם בקו האופק ספינה קרונה, ספינה גדולה, ספינת רוטית. כלומר, הזמן שלנו מאוד קצוב. דרך אגב, מה השעה כרגע של היום? מתי הגענו ומה השעה כרגע? עכשיו לא לקראת הערב מתחיל להיות. אוקיי. דורין? אוקיי. דורין קוראים לך? קוראים לי דורין? קוראים לי... כן. רגע, אני לא שומע אותך. כן, דורין הקמרי. כן, כן, כן. אוקיי. אנחנו בהחלט נעשה כל שביכולתנו לטפל במחשפה הזאת, אבל בשביל זה אנחנו צריכים להביא... תגבורת מהבסיס, ואת זה לא נוכל לעשות לפני שנשלים את המשימה שלנו. אנחנו צריכים לדעת איפה המערה של השודדים. איזה שודדים? לא שמעתי? איזה שודדים? אמרת שהוא הראה להם מקום. הוא אמר שהוא הראה להם מקום. הוא אמר? השודדים? אתה אמרת שהוא אמר, אז הוא כנראה אמר. מי אמר? נראה שאם היא כן זוכרת את זה, אז לפחות תטפל בהשפעה הזאת קודם. את מכירה באזור מערה חבויה? מתחת למגדלור. לא, אבל אחת אחרת. אין כניסה אחרת. לא, מערה אחרת. יש הרבה מערות בסביבה. הרבה מאוד. מערה עם שודדים. כן, זאת האחת. לא... דורן, רק עוד יודע על הנקודה הזאת? לא יצאתי מהכפר. בעלי הוא זה שהולך לעשות דייג. דורן, רק עוד יודע על הנקודה ההיא? עוד. אני לא אוהבת את עוד. עוד עשה את העסקה הזאת. אני חושב שאולי כדאי שאני אבדוק את המגדלור. נראה שהיא כל מיני צריכה לחבר אותנו לשם. אני חושבת שאין לנו זמן... אני ראיתי פה משהו, אבל אני לא בטוח שכדאי שאני אלך לעשות את זה עכשיו. אני חושבת שאין לנו זמן לטפל במחשבה עכשיו. אז... מה כן? אנחנו לא יודעים איפה נמצאת המערה עם העבדים. אנחנו יודעים שהם הגיעו ללא... אתה חושב שאולי תוכל לנסות לחפש אותה? זאת אומרת, אם תראה מערה מסוימת שנראית לך חשודה. ואפשר גם לחפש עקבות, אנחנו יודעים שהם היו אמורים להגיע לכאן לא מזמן. זה נכון. נסתכל. אני יכול לחפש. אוקיי, אז אנחנו נוכל לעשות את זה על הקרקע, ואתה תוכל לעשות את זה בתעופה.
אוקיי. סבבה. סטיצ'ה זה מהנהן, בשפה התנועה של... זה? ואף לדרכו. הרקיס, אני מניח ש... אם אנחנו מחפשים עקבות... כן, כמובן, כמובן. לראות מה אני יכול לראות. זה אשכרה אינבסטיגיישן ולא פרספשן. סורבייבל, לא? To track? אפשר, לא, לא, זה לא. זה בדיסאדוונטג' איידר ווי. Bardic Inspiration, other way. לא, אני מדבר איתך אחר כך על Bardic Inspiration על prolonged searches, אבל... אוקיי, סבבה. אז לגלגל. גלגלו, וסטיגי... אתם, רגע, אתם עוזבים עוד? מה אתם עושים? כרגע אתם שם עם אישה. קודם כל, היא עדיין בלתי נראית, אגב. כדי שתוכל גם לחזור. הזיכרון שלה בא והולך, נכון? כמה זמן עבר מאז יצאנו? הוא פאזי. הוא רבע שעה שהתרחקתם ועוד 10 דקות עד שלי, בחצי שעה בערך. אם אנחנו משאירים לרבע שעה לחזור, זה... האם אפשר, מכיוון שזיכרון שלה בא והולך, אפשר עוד להמשיך לדבר איתה קצת בשביל לראות אם יש אזורים בהם היא אולי זוכרת יותר ותוכל לתת לנו יותר אינפורמציה על רוד במיוחד, ואם עוד יש מישהו שמכיר את הנקודה היא... זה לא נראה שאתה יכול להוציא, לא נראה שהמידע שם להוציא אותו. על רוד היא מספרת קטעי שיחה עליו, על המקום לא ברור אם היא יודעת איפה זה. אוקיי. אז כן, אנחנו נותנים לה לחזור, עוזבים לחפש את המערה. גרג, אפשר, זה נקודה טובה לקחת הפסקה של כמה דקות? אוקיי. קחו הפסקה של כמה דקות. מי שבזמן שאתם לוקחים הפסקה, גלגלו לי כל אחד, בבקשה. Investigation. בשמחה. כרגע בלי Bardic Inspiration. 19. טוריס היה מאוד קרוב. ממש קרוב. כשאתה אומר את זה ככה. וואו. טוב, מהרבה. טוב, הפסקה עד לחמישה? עד לחמישה, עד שלא, כן, עד חמישה.
זה משעשע שתי התשובות השונות שנתנו לשאלה בפייסבוק. עומר שאל עד מתי מתוכנן משחק היום. אז גרג אמר, 11:30, אבל כנראה נסיים ממש עוד מעט. יונתן אמר, אני מתאר לעצמי ש-11:30, אולי המשך עוד קצת. אני חושב כי אני זוכר כשזה היה מתוכנן עד 11, ואנחנו לוקחים הפסקה, כאילו, אז לא הסתדר לי פשוט זמני המשחק, אבל אוקיי. אוקיי. רק בשביל לדעת, אני לא צריך ללכת למה. מה אני עושה עם גלגול ש-I won from my DC? שמה? חסר לך ב-DC. אתה מתחשב בנו? כן, זה רעיון טוב. פייט פוינט? יפה. קנה מידע. מה? מה? זה סופר בקילומטרים. אני הייתי לקחת גלגולים נמוכים יותר בתור עזרה על הגלגול הגבוה יותר. דרך אגב, הקנה מידע פה הוא כאילו מדויק בערך. בערך, אבל שימו לב שנגיד זה דרך וזה יער. כן, לא, כי נגיד, אם זה 50 קילומטרים, אז זה לא לוקח כזה הרבה זמן ברגל. זה דרך וזה יער. לא, לא, זה נכון, אבל נגיד להגיע מהמצודה, אז כן, זה... זה שבוע עם עגלות, אם אני זוכר נכון. לא, אבל נגיד ברגל, או עם סוסים. זה עד ההרים 30. ועד לפה, כן. בוא נגיד זה ככה, זה יומיים. כאילו, זה היה... אוקיי. זה היה... אתם הגעתם פה כמעט 4 ימים. אבל שוב, יער. כן. בערך? מה אתה עושה עם גלגול שכמעט הגיע? אומר, יש לו פמיליאר, הפמיליאר עזר לו. בדיוק. אני יודע מה. עם השם שהוא קיבל. אני יודע מה אני עושה עם גלגול שכמעט הצליח. יצא פמיליאר דימן. אתה כמעט נותן עוד תקווה. נופ, נוט דימן. תורס עלה ללב לארבע. דבל. כן, אחרי המשימה הקודמת. קור. סוף סוף. לא שזה נותן לו הרבה, מבחינת. נקודות פגיעה וכאלה. וואל, לא, אבל זה נותן לו את הפלוס אחד. זה נכון, זה שווה את זה. כי ראיתי 6 וזה היה הרגע. 6. האמת שזה מעניין, כי אני יודעת את האפקט במדויק אם זה צ'ארם או לא צ'ארם, אבל אני אניח שזה לא צ'ארם. למרות שזה מתאים לו להיות צ'ארם. הוא גם יכול להיות לא. רגע, איזה... יש אפקטים שעושים דברים כאלה שהם לא צ'ארם? יש כמה, כן. כן, יש עוד נדיבים, אבל יש אותם. יש מה? יש דברים שהם טרנסמיוטיישן. שעושים... כן, יש גם כאלה. זה גרסה... טרנסמיוטיישן אגב אומר את הסקול, לא אומר אם זה צ'ארם או לא. כן, לא, אבל... בוא נגיד זה ככה, זה משהו שמשפיע לא רק על המוח, הוא... בוא נגיד שוב, זה היה יכול להיות צ'ארם... לא. בוא נגיד זה ככה, מה שגולגל גולגל. אם ולהבא זה כבר לא ישפיע עליכם, אז זה גם פחות רלוונטי. אבל אני אחליט עד אז אם זה שם או לא שם. נראה שלא. נייס. כי אם זה היה שם, אז מיליון גלגלה גבוה, היא עדיין הייתה מחליטה לא לעשות עם זה שום דבר עכשיו, כן? עדיין צריך לזכור חצי אלפים, תזכירו לי גם, כאילו אלפים וחצי אלפים, תזכירו לי. כן, אנחנו לא יודעים כשאתה אומר לנו לגלגל. אנחנו לא יודעים מה קורה. נכון? אם כי כשאני מתאר לכם אפקט מוחי, דרך אגב, האמת. דובי? וזה משהו שאני צריך לזכור, זו השפעה קסומה. אה? כן. זו השפעה קסומה, כי אם כן, אז כשסטיצ'ז נמצא לידי, יש לי יתרון. יש לך רזיסטנס. To magic, yes. Resistance, שזה לא יתרון, זה אומר magical damage you take from. לא, לא. Magic resistance זה אומר שיש לך יתרון על צריקות הצעה. Resistance to magic damage זה משהו שונה. טוב, כולם חזרו?
So we're back. Okay. Here is the thing. Tourist. אתה מנסה להבין. תראה, קודם כל, בסופו של דבר, יש לך פה בעיה פשוטה. הסירות צריכות איכשהו להגיע לגרוטו. זאת אומרת, לא יכול להיות פה משהו תת-קרקעי שמתחיל באמצע הים, זה חייב להיות בקו החוף. הבעיה היא שיש בקו החוף כמה מפרצונים, סלש ווטברים, סלש מערות. אתם לא הולכים להיכנס לכל מערה ומערה שיש פה. אני מקווה. אחרת רנדום אנקאונטר. על כן, אתה מגיע למסקנה, מה הצורה הכי פשוטה, כאילו, אתה מאתר כמה נקודות אפשריות, והדבר הכי טוב שאתה מצליח להחליט, זה פשוט לראות, בוא נראה את זה ככה. מכיוון שאתם חמישה אנשים, יש מספיק מכם בשביל לתצפת ולראות לקראת לילה שלוש ספינות, שלוש סירות קטנות נכנסות לאחד המפרצונים. בסירות יש גמדים, יש בשתי סירות יש שתיים, באחת יש שלוש, והסירות בפירוש יש בהן יותר מקום מאשר כמות האנשים שמאיישת אותם כרגע. והם כן נכנסים לאחד המפרצונים, נקרא לזה ככה. גמדים אמרת? כן. שאלה, האם שאטר מרסק סירה? לגמרי, וטוב, אין לי גלגול הצעה, אז כן. האם שאטר מרסק סירה? המטרה שלו זה לרסק inanimate objects, או animate objects שעשוי מ- inanimate matter. שנייה אחת, סבב אני רואה אם שאטר מרסק סירה. נשמע שכן על פניו, כן? זאת אומרת, אתה יודע, לפי השם. זה סטנדר דמג ל-10-foot רדיוס. הייתי אומר לפחות נזק מול הספינה. אוקיי, זה עושה נזק, נתחיל מזה. גבולי. אני, כאילו, זה מוציא חפצים that are not worn or carried. זה לא worn or carried, אבל זה גדול מספיק בשביל לא לעוף הציד אבל להתרסק על משהו. לא, זה לא כי זה מעיף דברים, זה לא wind damage, זה sonic damage. כן, אז למה, כן, אבל זה מוציא מהכלל worn and carried items, ספציפית. כי הבן אדם מגן עליהם כדי שזה לא יהיה אופי. לא, אבל כן. בוא נגיד את זה ככה. מלן אף פעם לא ניסתה לעשות את זה על סירה, והיא לא יודעת כרגע אם זה ינפץ סירה. That's my answer to you. Okay. If you actually try to do that, we shall see. אז, ראינו אותם נכנסים לתוך מערה. רגע, שניהם כבר נכנסו? כן. בוא נגיד את זה ככה, זה האחד שהיה חסר לך? כן, אוקיי. The already got inside, כן. The best you got is to locate a few locations and ambush. מכיוון שאתם לא הייתם כולכם באותו מקום, אז ברגע שאחד מכם ראה לאן זה נכנס, הוא קרא לאחרים, אבל... אז יש לנו, אמרנו, שבעה טרוטים בתוך מערה, עם כמות לא ידועה של שודדים. נכון? ובכן, קודם כל, האם סטיצ'ז יכול לעזור לנו למצוא כמה שודדים האלה?
אני בהחלט מאמין שכן. להתגנף פנימה, כן. למרות ש... טוב, נניח שהדבר שראה אותך היה מכשפה. כן, שוב, אני כן מזכיר שבלתי נראה לא אומר בלתי נשמע. כן. ולא אומר בלתי מורח, ולא אומר חסים לחצים. דרך אגב, לא, אוקיי, אחר כך. נושא אחר. אני כמובן מעדיפה לא להילחם בשתי הקבוצות במקביל, אם יש לנו דרך. שאלה אם אנחנו יכולים לתפוס את השודדים בסירות שלהם מספיק קרוב לחוף כדי להציל את השבויים. הצעות? טענות? זה אומר שיהיה צריך לתפוס את הסירה בדרך החוצה. כן. שזה אומר ששודדים שמסרו להם את השבויים יהיו בדרך פנימה. כן. האינלנד, זאת אומרת, צריך לראות אותם, להימנע מהם, וכשהם מתרחקים מספיק לתפוס את הסירה, כאשר היא מספיק רחוקה מנקודת המסירה. גרג, אם אני מבין נכון, יש שתי פתחים למערות, אחד מהאינלנד, אחד מהאזור הים? אחד מהאינלנד, אחד מאזור הים. כלומר, כשהשודדים יצאו... כלומר, כשהשודדים יצאו, הם יצאו מהצד השני של ה... מהרע. כן. אוקיי, אז זה לא בעיה, הם, כאילו, זו לא הבעיה, אנחנו לא נצטרך לחכות עד שהם יצאו ואז לתפוס את הסירות בזמן, כי כשהסירות יוצאות, הם לא שם. בתקווה. אנחנו יודעים שסירה אחת נכנסה, ראינו עוד סירות, נכון? שלושה סירות, שלושתן נכנסו. שלושה נכנסו לאותו מקום? כן. וכשאתה אומר שאחת נכנסה, זאת אומרת, שתיים אחרות עדיין בדרך פנימה. לא, שלושתן נכנסו. אוקיי, בסדר. אז אני חושבת בינתיים שהתוכנית הכי טובה היא לרוב לשלושת הספינות שהן יוצאות, להטביע אותן קרוב מספיק לחוף, ולטפל בשרודים. ומה אם כבר יעמיסו עליהם שבויים? ומה אם? כבר יעמיסו עליהם את השבויים? אז זה בכל מקרה יקרה. כן, זה יקרה בכל מקרה. מה הגודל של הסירות האלה? בוא נגיד זה ככה. בכל סירה יכולים להיכנס בערך שישה אנשים בצורה נוחה. בסירה הראשונה יש שלושה אנשים כבר. ובשתי הסירות האחרות שתיים כל אחד. בכל סירה כמה אנשים נכנסים? מקסימום שש. מקסימום שש. סבבה. אז אולי ננסה לעצור אותם לפני שהם מעמיסים את השבועים על הסירות? זה אומר להילחם בעוד אנשים, שאנחנו כרגע לא יודעים כמה זה העוד אנשים. ויילין, גלגל לי בבקשה אינבסטיגיישן ביתרון. נקודה שיש לוויילן. הים הזה ידוע בחוסר האמינות שלו. חלק זה בגלל שוניות, אבל חלק זה בגלל זרמים. מאוד חזקים, מאוד בלתי צפויים, למי שלא מכיר אותם. נראה שאנשים בסירות מכירים אותם, לפי איך שהם נכנסו. אנשים שיפלו למים פה, יהיו בבעיה. אני... טוריסט חושב לרגע, יש לי קסם שיוכל לתת לי לחם בהם בתוך המים, כלומר, לתת לי לנשום במים ולשחות, עשוי לעזור למקרה שהם יפלו פנימה. המים האלה לא נראים כך טוב, זה נראה לי שאנחנו לא רוצים להיכנס למים האלו. אנחנו לא נסתדר להם טוב. אני מניח שווילן חלק את המידה? הוא כרגע אמר אותו. כן. אוקיי. הברירה האחרת היא להסתנן למערה ולנסות לתקוף את כולם שם. זה רעיון לא טוב כל כך. אם אנחנו יודעים שיש שמונה אנשים רק עכשיו מהצד של הסוחרי עבדים... ולכן אני... אפשר לחכות בפתח המערה ולתפוס את מי שעושה, אחד אחד. שוב, הם כולם יהיו בסירות בשלב הזה.
עם השבויים. כן, הם נכנסו עם הסירות לתוך המערה. רגע, המערה יש כניסה עם מים? כן, כן. זה גרוטו, זה כאילו לא גרוטו, זה... זה כניסה, זה לשון מים שנכנסת לתוך מערה, כאילו... זה גם די רחבה, הכניסה שלה די רחבה, שלוש הסירות נכנסו צד לצד בערך. שתיים נכנסו צד לצד ועוד אחת הייתה מאחוריהן, ובפנים זה אמור איכשהו כנראה להיפגש עם אדמה. מה רוחב הנער שנכנס פנימה? שוב, שתי סירות עוברות בנוח, אולי שלוש יכולות בדוחק. זאת אומרת שאנחנו מדברים פה על משהו בסגנון הפחות מ-10 מטרים? בוא אני אגיד לך את זה בפיט. בנקודת הכניסה, זה קרוב ל-75 פיט. מה בנקודה הכי צרה? זו הכניסה? לא, זה לא הכי... אני אגיד לך לאן אני חותר. אני חותר לזה ש... אתה חותר לתוך הגרוטו. לא, לא. אני חותר להיכנס פנימה כדי לגלות משהו. הנקודה שלי כזו, מכיוון שהם על סירות ואנחנו לא, אז הרעיון שלי הוא לנסות לגרום להם להגון את הסירות האלה לחוף, במידה וניצור איזשהו סוג של מראית עין של מכשול שיש בנער. לא משנה איזה, יצור חיה, סלע, whatever, לא משנה מה. אני מנסה להבין מה רוחב הנער בשביל לנסות למקם את רוחב האשליה בתוך רוחב הנער. אתה לא בטוח שהם יכולים... למקם פה אשליה מספיק גדולה כדי לחסום אותו. לא בשביל לחסום אותו, רק בשביל לגרום להם לרצות לפקפק ולהמשיך קדימה. מעבר לזה, אם הזרמים שיוצאים מהגרטו, לא בטוח שהם יכולים לעצור לפני שהם יתנגשו באשליה, ואז הם ידעו שזו אשליה. בסדר, יכול להיות שזה לא יעבוד. גם יכול להיות גם שזה כן יעבוד. אני שואל פה אם זה אפשרי. אנחנו מדברים פה על משהו בסגנון ה-10 מטר פלוס מינוס. אם אשליה למים, כן. האם אפשרי לעקוף את האשליה? גם כן. אוקיי, בסדר, אני מבין. עכשיו... טוב, קשה לך לדעת את זה בוודאות, כי יש שוניות ויש דברים להתחשב בהם מתחת למים, אבל על פניו כן. טוריס, למדת במקרה את הקסם ההוא של איימר שמזיז אדמה? לא, אני לא חושב שאני יכול ללמוד אותו. כן. זה המשעשן. אוקיי. האם יש לנו דרך, האם יש למישהו רשת למשות את אנשים מהמים אם הם נופלים? אני יכול להטיל רשת שעשויה מקורים, אבל אני לא בטוח שזו הכוונה פה. למישהו יש חבל בתיק? אתה יכול להניח של כולם. אולי נקשור שניים בבת אחת ונמתח אותה לאורך הכניסה? זה לא יעזור לאנשים שנופלים למים. אני חושב שהבעיה העיקרית זה שברגע שהם יבינים שהם מותקפים, הם יתחילו לתקוף את העבדים. לא, העבדים זה מצרך יקר. טוב, ולין, אתה מכיר אולי איזושהי סוג של חיה ששורצת במקומות כאלה, שאם אני אצור אותה, אולי עם כל שאגה מתאים, תגרום להם לרצות להגון? אני מכיר משהו כזה? גלגל נייצ'ר ביתרון. נייצ'ר ביתרון. אני כנראה צריך. וואו. האם אתה מכיר משהו כזה? יכולים להיות פה בסביבה מרוז. בהחלט לא נחמדים. אבל ממש מפלצת. הקרקן הגיע. הקרקן לא סביר שיהיה פה. אולי ג'יינט אוקטופוס, אבל גם לא סביר.
אהה, לא, כן. לא, לא כל כך רדוד. כן, לא, למה שאתם מתקפים למקומות. עמומים עולים על יבשה. אה? עמומים גם עולים על יבשה לפעמים. כן. איזה שסוג של דמוי תנין אולי או משהו כזה. אני לא רק יכול להיות פה, נגיד, סביר. ג'יינט קרב? היי, אי ג'יינט ספיידר? Bearded spider. Hey, yeah. The best kind of spider. The bearded flying variety. טוב, רבותיי, בואו נעשה דבר כזה. אתה סולח את סטיצ'ס לרגל פנימה או לא? לפתח של המערב, ואם הוא רואה שם משהו או לא. הוא רואה שם נהר שממשיך קדימה. אוקיי. הנהר אני מתאר לעצמי שהוא עושה די הרבה רעש. רעש סביר, כן. אוקיי. אז כשהוא מתקדם קצת פנימה, שיתחיל לטפס במקום לעוף. ואני כן יוצר איתו קשר, טלפתי. אוקיי. אז זה יהיה תחילת הסשן הבא. נתחיל מסטיצ'ס שהולך לשם, בינתיים אתם יושבים בחוץ ומדסקסים את הדברים. בוא נגיד שסטיצ'ז, בוא נגיד זה, מהרגע שהספינות נכנסו, עד הרגע שאתם יכולים לשלוח את סטיצ'ז, עוברת לפחות חצי שעה, כי סטיצ'ז אף הרבה יותר רחוק לחפש שם דברים, ועד שהוא חוזר לקיאץ. אז יש לכם חצי שעה לפני שאתם שולחים את סטיצ'ז, שאת זה אפשר לעשות בבוקס. בסדר. אני אתאר לכם בדוק איפה בדיוק אתם נמצאים ומה אתם עושים. הידר קטולו. בסדר, אז אני חושב שאנחנו נסיים את הסשן פה, כי פשוט אני רואה את השן שהופך לסשן תכנון וזה שזה better than docs, כי אני כבר מתחילים לחשוב על תוכניות ודברים. ומן הסתם קרב לא נספיק היום. באמת? תדעו לי כמה מהר אנחנו נופלים. היי, אתם לא הלכתם על זה. בכל מקרה, יש לכם זמן to strategize, אני אפתח לכם דוק, ויש לנו עוד שני סטיישנים למשימה הזאת. נראה אם נצטרך את שניהם או רק אחד מהם, אבל כרגע אני לא מבטל שום דבר. אוקיי, אז תודה רבה לכולכם על הסשן, על המשחק וזה. אני אפתח גם לכם וגם לחבר'ה במפקד הדוק עכשיו. עוד משהו חשוב. לא נראה לי שיש עוד משהו חשוב. שאלות, בקשות, מענות, טענות? אז קבלו כל אחד 200 נחן. רגע, אנחנו בזה, אז שני אחד. נגיד כאן כמה נחן. מישהו גם רוצה לשאול כמה יש לו כרגע. אה? הלו, תודה. מה? לא שמעתי את השאלה. כמה אמור להיות לי עכשיו? יש לך את הרשימה? כן, יש לי את הרשימה. מישהו לא יודע כמה יש לו? נחן? מה? כמה אקספי? כן. אני? כמה אקספי אמור להיות לדמות שלו? זאת אומרת, כתוב לי, אז אני מתאר עצמי שזה... כתוב לי בעד הדמות. לא, אבל שאלתי...